ערב טוב לכולם. שמח להגיע כאן לסדרות לראשונה בתקופה יחסית רגועה. אין הפגזות, אז נפגיז דברי תורה קצת. כתוב בפסוק, כסיל מתעבר ובוטח, חכם ירא ושר מירא. כסיל, אתם יודעים מה זה כסיל. כתוב איש בער לא ידע וכסיל לא יבין את זאת. איש בער, הכוונה מישהו שהוא בדרגה של בהמה. בער זה בעירם, כמו שכתוב בגמרא, שהם מבערים את כל העשב, הפרות והכבשים, לכן קוראים להם בער, בעירם, כן? זה בתורה, ככה קוראים לכבשים, לבהמות. אז איש בער זה הכוונה אדם שמתנהג כמו בהמה. כמו לפחות 99% מהאנשים בעולם. אם יש 7.5 מיליארד איש, לפחות, בלי בכלל הגזמה, 7.4 מיליארד הם מתנהגים כמו בהמות. הכל לפי אינסטינקטים, מה שמתחשק להם עושים, אין דין, אין דיין, לא יושר, אין בושה יותר, כבר לא מתלבשים היום, כמו חיות. החיות הולכות ערומות ביער, אין להם בעיה עכשיו ללכת בלי בגדים, כן? ככה אנשים נהיו היום. זה העולם, העולם הגיע לשפל שלא היה דוגמתו. כפירה, חוסר אמונה, כפיות טובה, כבר אין ערך למוסד הנישואים, לא מגדלים ילדים יותר, לא מחנכים אותם, בתי ספר זה רק להעביר חומר, זה לא באמת חינוך. להפך, מי שרוצה לחנך את הילדים כמו שהשם רוצה, קוראים לו בשמות גנאי. אז העולם נהיה הפקרות, הכל הפקרות. מילה זה לא מילה, זמן זה לא זמן, תשלום זה לא תשלום, שירות זה לא שירות, יחס זה לא יחס, הכרת הטוב כבר לא קיימת. בקיצור, העולם הגיע למדרגה יותר גרועה מתוהו ובוהו, יותר גרוע. אז איש בער, הסברתי מה זה. מה זה כסיל? אחד שעל כל מה שהוא רואה, הוא תמיד מבין הפוך מהאמת. זו האמת, הוא מבין הפוך. ומוכן להישבע שההפך זה האמת. וכסיל לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, שהעולם התמלא ברשעים. רשעים זה לאו דווקא אנשים רעים, זה יכול להיות אנשים נחמדים, עם לב טוב, לא אלימים, אוהבים לעזור, אבל הם רשעים מהדין של, הם לא שומעים בכל בורא עולם, לא שומרים מצוות, כן? אז זה נקרא רשע. רשע הוא יכול להיות אדם נחמד, אבל הוא רשע בגלל שהוא לא שומע בכל השם. לפעמים יש אדם שמטבעו הוא רע, אבל הוא שומר מצוות. לא, אז הוא לא רשע, שומר מצוות. הטבע שלו הוא קצת קשה, אבל הוא עצמו שומר מצוות. ולפעמים יכול להיות הפוך. יכול להיות אדם הכי נחמד שיש, אין לו אויבים, כולם מסמפטים אותו, נחמד כזה, וחברמן, ובדרן, וחביב, איך אומרים? אבל מה? מגלח בתער, לא נוגע בספר, לא פותח ספר, לא לומד תורה לעולם. וכתוב הרי, כמו שכתוב ביטול תורה, לימוד, כתוב לימוד תורה כנגד כולם, אז מה כתוב? ביטול תורה כנגד כולם. זכרו. כל דבר זה כנגד זה. אם לימוד תורה זה כנגד כולם, שזה הדבר הכי חשוב בעולם, לימוד תורה ליהודי, כן? אז ממילא, מי שלא לומד תורה, ביטול תורה, זה הדבר הכי, כן? הכי חמור שיש. למרות שבאמת אנשים, למרות שבאמת אנשים לא מייחסים לזה כל כך חשיבות. אם תבוא ותגיד לאדם, תודה. אם תבוא תגיד לאדם, תגיד, מה יותר גרוע? להיות גנב או לא ללמוד תורה? מה יגידו אנשים? בטח שלהיות גנב, מה?
אתה משווה אחד שלא לומד תורה, אדם נחמד, ישר, צדיק, מתפלל בבית כנסת, אתה משווה אותו לגנב, זה גנב, הולך, פוגע באנשים, או הורס להם את הבריאות. מה יותר גרוע? אחד שלא לומד תורה, הרבה יותר גרוע. הרבה יותר גרוע. גנב יקבל את עונשו, ברור. אבל לימוד תורה כנגד כולם, זה כמו כל המצוות ביחד על המשקל, לימוד תורה כנגד כולם. אז מי שלא לומד תורה, בעצם עובר על כל מצוות התורה, שלא לדבר על זה שאין עם הארץ חסיד. מי שלא לומד תורה, איך ידע לעשות מצוות? איך ידע מה זה עבירה, מה זה מצווה? בחיים הוא לא ידע. לא ידע, לא הלכות שבת, ולא הלכות ברכות, ולא הלכות ריבית, ולא איך עושים עסקים, כלום. כלום לא ידע. העיקר שם כיפה על הראש, אבל הוא לא יודע כלום. שום דבר הוא לא יודע. אז כתוב, וכסי לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, כל מי שעושה רע צץ בכל פינה בתקשורת, בכל מיני מקומות, בממשלה. כן, ומה הסוף פסוק? להישמדם עדי עד. רגע לפני השמד שלהם, שבורא עולם יתחיל לטפל באותם אנשים, הם חוגגים ועושים הרבה רעש וצלצולים, ונראה כאילו הם שולטים בעולם. אבל שמגיע זמנם, עבר זמנם, בטל קורבנם. אז הם מתחילים לשלם על כל דקה בחייהם. אז מה כתוב פה בפסוק? בואו נראה. אז כתוב שבאמת יש אנשים שחיים בשעננות. מה זה שעננות? מתעבר ובוטח. מה זה מתעבר? מה הפירוש המילה מתעבר? מאיזה לשון זה בא? אה? לא. כאילו לא נהיה בהיריון, כן? מלשון עברה, עברה וזעם. מה זה עברה? שיש כעס, לשון זעם. כן? אז באמת, אתם מכירים את המשפט שאומרים הרבה אנשים בעולם, תחשוב טוב, יהיה טוב? שמעתם את המשפט הזה? כמה פעמים שמעתם את המשפט הזה בחייכם? תחשוב טוב, יהיה טוב. יש פה מישהו שלא שמע את המשפט הזה? אין כזה דבר, נכון? אם אני אגיד לכם שאני שמעתי את זה לפחות 10,000 פעם ב-20 שנה האחרונות, תאמינו לי? כן, אני מתעסק עם ציבור, אז הרבה אומרים לי, תחשוב טוב, יהיה טוב, כן. עכשיו, מילא בורים והמארצות אומרים, תחשוב טוב, יהיה טוב, בסדר, מה הם לא יודעים, הם לא יודעים תורה, הם לא למדו בישיבה, כן. אבל ברגע שאתה שומע אפילו רבנים אומרים לך בדרשות, תחשוב חיובי, תחשוב טוב, יהיה טוב, אז כבר מתחילה בעיה. מצד אחד, כתוב מפורש, את אשר יגורתי בא לי. אי אפשר להתעלם, מה שכתוב, כתוב. מה שחשבתי שיקרה ופחדתי שיקרה, קרה. מצד שני, אדם עכשיו הולך עושה עבירות, וחושב טוב, חושב שיהיה לו עולם הבא, חלל שבת. חושב טוב. אומר, וואו, איפה ישימו אותי ליד רבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי בעולם הבא. מכינים לי כיסא ככה בין שני גדולי ההיסטוריה. על מה בדיוק? זה הוא לא חושב. העיקר אמרו לו, תחשוב טוב, יהיה טוב, אז הוא כל היום מסתובב בשעננות, אני מחכה לי מקום בין רבי שמעון לרבי עקיבא. נו, ביום שימות, יהיה לו מקום בין רבי שמעון לרבי עקיבא? מה אתם אומרים? יהיה לו או לא? אין אחד שמאמין לשטות הזו, ודאי שלא יהיה לו. לא רק זה, הוא יקבל גם עונש על הטיפשות שלו. על זה שבכלל היה לו אבא אמינה, שהיה לו איזו מחשבה כזאת, חצוף כזה. אז מה קרה למשפט, תחשוב טוב, יהיה טוב? אתם יודעים כמה אנשים כבר 30 שנה חושבים טוב, שיום אחד הם יזכו בלא טוב, ובינתיים רק מפסידים כל שבוע? קונים כרטיסים ומפסידים? נו, הם חשבו טוב, חושבים טוב, אבל לא קורה ש... חוץ מזה, יש לי עוד בעיה עם המשפט הזה. מי בכלל יודע מה זה טוב היום?
יש אחד היום במדינה הזאת שהוא לא חרדי, שהוא לא בן תורה. חילונים. יש אחד במדינה הזאת שיכול להגדיר מה זה טוב? אחד. תביאו לי אותו. תביא את מי שאתה רוצה. שחקני כדורגל, שחקני תיאטרון, שחקני קולנוע, פוליטיקאים, פרופסורים באוניברסיטה. מי שאתה רק רוצה. תביאו אותם אחד אחד אליי ואני אשאל אותם, תגדיר מה פירוש המילה טוב. אחד לא יודע. מה? לא שומע. לא יודעים מה זה טוב. תשאל את איציק ואבי, בעל ובעל, או בעל ואישה, לא יודע איך לקרוא להם. אז הם יגידו, זה טוב. תשאל שחקן כדורגל שמחלל שבת, מה טוב? הוא יגיד, לתת גולים בשבת, זה טוב. תשאל גנב גדול שעובד על אנשים, מרמה אותם את כל הלקוחות שלו. יגיד, זה טוב, אני לא עושה שום דבר ועושה מיליונים. למה? יש לי לקוחות טיפשים, נאיבים. אני עובד עליהם כבר 20 שנה. אז הוא מרגיש איזה חכם אני, תראה איך אני עושה כסף בקלות. הצלחתי לעבוד על כל אלפים של לקוחות, אני מערים עליהם, גוזל מהם, עושק אותם, מרמה אותם, ואחד לא עלה עליי. זה טוב, ככה בעיניו. תשאל בחורה שיש לה קצת פיגורה, שנתנו לה משמיים קצת יופי וגוף, מה זה טוב? תשאל את כל החילוניות, מה היא תגיד? למשוך כמה שיותר תשומת לב מהגברים ברחוב או בתמונות. מזכת הרבים, כן, כמו שאמר פה החכם. מזכת את הרבים בשורה ראשונה בגיהנום, זה כן. שורה ראשונה. אז אתם מבינים שכל אחד יגיד שטוב זה משהו אחר. תשאל איזה אנטישמי באירופה מה זה טוב, מה הוא יגיד? מה הוא יגיד? להרוג יהודים זה טוב. להרוג שחורים זה טוב. כל אחד ומה שנראה לו טוב. שאל הערבי של החמאס מה זה טוב, הוא יגיד לשחוט את כל הילדים היהודים. זה טוב. נכון? שאל שמאלני מה זה טוב, הוא יגיד לשרוף את כל החרדים. זה בעיניו טוב. מסכימים או לא? אז כולנו מבינים פחות או יותר שהמילה טוב זה לא דבר מוחלט לגבי כולם. כל אחד יתאר טוב במידה אחרת. אז מה פירוש תחשוב טוב? מה פירוש תחשוב טוב? אבי התאהב באיציק. יש לו סטייה נפשית. הוא כל הזמן חושב טוב שאיציק יהיה בעלו. אז יהיה טוב? אז זה רצון השם? רק על המחשבה הוא מקבל עונש. קל וחומר על המעשים. אז לא יהיה טוב. גוי שחושב להרוג את היהודים, זה יהיה טוב? מה, בזכות זה השם יעזור לו להרוג יהודים? מה פירוש המשפט? מי יכול להגיד לי? מה... הרי כולם אומרים את זה. תחשוב טוב, יהיה טוב. מה פירוש תחשוב טוב, יהיה טוב? מה אתם אומרים? משפט חכם או משפט טיפשי? אה? אתם מבינים מה אני אומר או לא? יש מישהו שלא הבין? אני מדבר על העולם. אז אתה יודע מה, בוא, משפט טיפשי זה ודאי, אבל בוא רגע, בוא נדבר עכשיו רק על דתיים. אנשים שמסתובבים כיפה על הראש. בוא רגע נשאל. דתיים לא חושבים ככה, תחשוב טוב יהיה טוב? גם חושבים ככה. הצליחו להכניס את זה גם לדתיים. תחשוב טוב יהיה טוב. עכשיו שבן אדם דתי אומר, אל תגיד ככה, אל תגיד ככה, תחשוב טוב, תראה שיהיה טוב. מה באמת מסתתר מאחרי המשפט הזה? המשפט הזה זה כפירה. באמת, זה הרבה יותר גרוע מטיפשות. מה יותר גרוע, טיפשות או כפירה? להיות אדם טיפש או להיות אדם כופר? מי מקבל עונש יותר גדול? כופר, כופר הוא מורד בהשם, פושע. מסלף את התורה. ברגע שאתה בא לאדם חוטא ומחטיא, עושק, גוזל, מרמה, מחלל שבת, עושה את כל העבירות שבעולם, ואתה אומר לו, אם תחשוב טוב, יהיה לך טוב, מה אתה בעצם אומר? התורה זה הכל בלוף. אין דין ואין דיין, אפשר להתחמק מיד השם, אם נשים מסכה, לא נהיה חולים, כל מיני בלבולי מוח ששומעים כל היום וכל הלילה. שכאילו אם השם רוצה לקחת מישהו, אז החתיכת בד הזאת תציל את חייו. שטויות הרי.
אנחנו אלה ששומרים מצוות, אין לנו ברירה, צריכים לשים את המסכה הזאת כדי לא לגרום לחילול השם. אז תשאלו אותי, רגע, אבל המסכה הזאת היא עוצרת את החמצן, היא מורידה את החמצן מ-21% ל-17%, 4% פחות, זה גורם לשיבושים במוח, שיבושים בבריאות, לאורך זמן זה גורם לאדם בעיות, הוא לא מקבל חמצן נקי כי זה חוסם את החמצן, וגם זה מעייף את האדם, כיוון שהוא לא מקבל הרבה חמצן, אז הוא מתעייף, אז קשה לו ללמוד תורה, קשה לו להתרכז בעסקים, הוא יותר עייף, הוא רוצה לישון, וגם יש עוד בעיות אחרות עם זה. יש כאלה, גם ככה יש להם קשיי נשימה, זה עוד יותר מחמיר להם את מצבי הזה. בסופו של דבר, הרבה מומחים אומרים שזה גורם יותר נזק מאשר מועיל. ואנחנו החרדים, אין לנו בחירה פה, אנחנו חייבים ללכת עם מסכה בפומבי. בבית שלך אתה בבית, כן? אבל ברחוב אתה חייב לשים את זה. למה? כי אנשים מבינים שאם אתה לא שם, אתה מצפצף עליהם ולא אכפת לך להדביק אותם, ולא אכפת, זה שלא אכפת לך להידבק, זה לא אכפת להם. מה שיותר מפריע להם שהם לא ידבקו ממך. נכון? שהם לא ידבקו ממך. לך עכשיו תסביר להם שזה בכלל לא בטוח, יכול להיות שאם המסכה נהיה יותר גרוע לכולם. טוב. הרב אלישיב פעם נשאל שאלה, חילול השם זה לפי מה שאנשים מבינים או לפי האמת של התורה? מה אתם אומרים? חילול השם, יש תורה, יש אמת. למשל, מה יותר גרוע? להיות נהג שמסיע מסעיות של בשר חזיר, או נהג שמסיע עיתונים חילונים, עם הלוגו של העיתון החילוני, או תמונה של חזיר על המסעית, ורואים אותו עכשיו עם זקן וכיפה, מסיע מסעית עם תמונה של חזיר, וכולם מבינים שזה מוכרים בשר חזיר לחניות של הרוסים, נכון? אז עכשיו אומרים, מה זה חרדי מביא בשר חזיר לחניות של רוסים? הוא לא מתבייש? מה, הוא לא יודע כמה זה חמור לאכול חזיר? מה יותר גרוע, לאכול חזיר או לקרוא בעיתון חילוני מלא כפירה, מלא מינות, מלא זנות, מלא לשון הרע, מלא הוצאת שם רע, רצח, פריצות, כפירה, מה אין בו? כל הרע שבעולם בעמוד אחד יש בעיתון. בן אדם נכנס לשם, זה חץ לנשמה, שם המוות. פי מיליון יותר מלאכול חזיר, פי מיליון. אבל הציבור בארץ לא רואה בעיתון חילוני כסם המוות, הם לא מבינים. אבל חזיר הם מבינים. רוב החילונים יש להם קצת מסורת מהבית, מהסבא, סבתא, הם מבינים שאסור לאכול חזיר. זה שחלק אוכלים, בסדר, אבל כולם מבינים שזה דבר אסור. אבל עיתונים חילוניים לא כולם מבינים, להפך, הרבה לא רואים בזה שום בעיה. אז לכן מה יותר גרוע, שאתה נוהג עיתון עם כיפה וזקן או שאתה נוהג חזיר? מהתורה יותר גרוע להסיע עיתונים. זה מחתית הרבים בכמויות אדירות, אבל אנשים לא רואים בזה פסול. לכן אם רואים אחד עם זקן וכיפה מסיע עיתונים חילוניים, אף אחד לא צורח. אף אחד לא אומר צבועים החרדים האלה מכרו את השם בעד כסף, בעד בצע כסף. הם לא יגידו. אבל אם יראו דתיים מסיע חזירים, מה יגידו? הדתיים האלה כולם בלוף. תראה, הנה, ראיתי בעצמי חרדי מסיע בשר חזיר לסופרמרקטים פה. נכון? אז שאלו את הרב אלישיב, האם אכפת לנו מה הבורים והמה הארצות אומרים, או אכפת לנו מה התורה אומרת? אז תמיד אנחנו הולכים ממה שהתורה אומרת, חוץ מהמראית עין הזאת של החילול השם. שחילול השם יכול לגרום, הרי מה העניין של חילול השם? שאנשים שיראו אותך, התורה תימאס בעיניהם, האמת של היהדות תימאס בעיניהם. אז עכשיו אם היה סיכוי שהם ייכנסו ליהדות וירצו לשמור מצוות, אתה גרמת שהם יתרחקו. אף על פי שהם, מה שהם הבינו זה טעות, כיוון שבסופו של דבר זה ירחיק אותם מהיהדות, אל תאכיל אותם בטעות הזאת. איך אומרים? לפני עיוור אל תיתן מכשול. מבינים מה אני אומר או לא? אז באמת יוצא דבר מעניין, זה דומה קצת למוקצה מחמת חסרון כיס. יש כזה דבר, מוקצה מחמת חסרון כיס. אם יש אדם עני, משהו ששווה נגיד 50 שקלים, זה בשבילו משהו חשוב מאוד. אז הוא לא יצדיז את זה בשבת, הוא פוחד שיקרה לזה משהו. אבל אם יבוא מיליארדר, וזה בשבילו, אני אפילו לא מתכופף להרים את זה.
אין פה אצלו חיסרון כיס 50 שקלים. מה זה בשבילו? לא אכפת לו, הילדים ישחקו בזה, ישברו את זה. אז עכשיו השאלה היא כזאת, שניהם יושבים על אותו שולחן, המיליארדר והעני, לאחד יהיה מותר להרים את זה ולקחת, לשני אסור. לאחד יש חסרון כיס, או לשני אין. או שזה דרך העולם. מה רוב העולם? רוב העולם עניים, אז זה חסרון כיס גם לעשיר. מה הדין? זה הולך לפי ההבנה של הבן אדם. בשבילי זה כלום, לכן זה לא אין לו חשיבות. לכן אני יכול להזיז את זה, לטלטל את זה, לשחק בזה, לזרוק את זה בשבת, אין לי בעיה. אבל השני, שזה דבר חשוב. למשל, סכין של מועל, של ברית מילה. חשוב מאוד שלא ייפגם, שיהיה חלה. כמה זה שווה כל הסכין הזאת? 50 שקל, לא יודע כמה. זה לא ביג דיל. עכשיו יבוא איזה מיליארדר, יראה כזה סכין, הוא רוצה לחתוך איזה חבל, יחתוך את זה, תארס הסכין, אז מה? לא ביג דיל. אבל המועל, זה דבר חשוב מאוד, זה כלי מלאכתו. אז אפילו הסכין הזאת זה מחמת חסרון כיס. כן, שינוי זה כבר לא נחשב טלטול, זה כל דבר אפשר בשינוי, כי זה לא ממש נחשב דרך טלטול. גם כל איסורי התורה בשבת, כל אדם שעושה אותם בשינוי, מוריד את זה מדאורייתא לדרבנן. יש שש תנאים, שישה תנאים, מה יהיה חילול שבת מהתורה. צריכים שכל השישה תנאים יהיו כדי שזה יהיה חילול שבת דאורייתא. אם אין את אחד מששת התנאים, או שניים, או את כל התנאים, אין אף אחד מהשישה, אז כל החילול שבת הזה הוא מדרבנן. עכשיו, שלא תחשבו שמדרבנן זה פחות חמור, כי גם איסור מהתורה, איסור מדרבנן הוא תמיד איסור תורה. כל איסור דרבנן הוא איסור דאורייתא. תלמדו את הכלל הזה. למה? כי מי אמר לנו לא לעשות את זה? החכמים, נכון? בגמרא, בתלמוד, כן. עכשיו, החכמים שקבעו לנו שאסור לעשות את זה מסיבות מסוימות, התורה ציוותה בפרשת שופטים, כל אשר יאמרו לך תשמע בקולם, לא תסור מכל אשר יאמרו לך ימין ושמאל. ומה כתוב בהמשך? שמי שיסור מדברי חכמים מגיע לו עונש מוות. זאת אומרת, כל פעם שאומר לך איזה רב, זה איסור דרבנן, ואתה מזלזל, ועשית את האיסור הזה בחושבין, רבנן לא כל כך אכפת לי. בעצם עשית איסור דאורייתא. שומעים? איזה איסור דאורייתא? שלא תסור, ככה זה נקרא, לא תסור. אז מה עם ששת התנאים? אז קודם כל צריך שיהיה כל השיעור של המלאכה. כל השיעור. צריך שיהיה שיעור. למשל, בכתיבה צריך שתי אותיות ומעלה. אם כתבת אות אחת, זה רק דרבנן. צריך שתי אותיות ומעלה. לטחון, צריך כמות מסוימת. כזית, לטחון את זה, שיהיה מינימום. פחות מזה, אין לזה קיום. אין לזה, זה לא... כמו שאוכלים חצי שיעור. אף על פי שזה אסור, אבל זה חצי שיעור. אז צריך שיהיה כל השיעור המינימלי המתבקש. זה דבר אחד. דבר שני, צריך שהאיסור יהיה בגופו של דבר. מלאכה שצריך לגופה. מלאכה שאין צריך לגופה, זה יורד לדרבנן, כן? צריך שיהיה בגוף הדבר. דבר נוסף, צריך שזה יהיה בדרך הרגילה, לא בשינוי. לא עם הרגל, לא עם המרפק. לא, למשל, הדלק את האש, אבל עם השיניים. בדרך כלל לא מדליקים ככה אש. כל דבר שעשית בשינוי, זה לא, אף אחד לא עושה את זה בדרך הזאת, ביום-יום, הורדת את זה לדרבנן. לפחות אתה ניצל מסקילה, מעונש סקילה, ממוות וסקילה, ומאיסור קראת. אף על פי שעברת לא תסור, שזה גם כן בעיה חמורה, לפחות אין על זה במיידי הוצאה להורג על ידי בית דין. כתוב בתורה שמי שעושה את זה מגיע לו מוות. אבל זה לא מוות על ידי בית דין, לא מוצאים אותך עכשיו להורג בגלל שעשית איסור דרבנן. אחר כך צריך שיהיה כוונה, אם עשית בלי כוונה, לא התכוונת לעבור איסור. בלי כוונה, בום, קרה לך. למשל, רצית להרים איזה משהו שנפל בין הדשא, איזה משהו, נגיד איזה מפתח, נפל לך בדשא ואתה מחטט, ושירמת את המפתח, תלשת הדשא. לא התכוונת לתלוש דשא, לקצור בשבת. בטעות, עשית בטעות. לא היית בכוונה.
לא היה לך כוונה, אז אין כאן כוונה, זה כבר ירד מדאורייתא, כן? אחר כך צריך שיהיה תיקון, לא קלקול. צריך שיהיה תיקון ולא קלקול. מה הפירוש? הרבה פעמים בן אדם בא לעשות משהו, בסוף הוא הורס, מקלקל. בתוך כדי איסור, כוח כדי שקלקלת, כבר זה לא יכול להיות איסור דאורייתא. כי לא היה כאן מלאכת המחשבת שהיה לך לא התקיימה. רצית לעשות תיקון ויצא לך קלקול. אז זה גם כן מוריד את זה לדרבנן. וגם צריך שיהיה לזה קיום. למשל, קשר של קיימה. אם זה קשר לחצי שעה, כי אתה עוד מעט תפתח את השקית ותוציא משם לחם לסעודה, בינתיים אתה כושר, ואתה יודע שעוד חצי שעה תפתח. זה לא קשר של קיימה, צריך שיהיה לפחות 24 שעות, כן? ולמשל, אם אתה כותב עכשיו על שמשה של אוטו, יש עדים בחורף, עדים על השמשה, אתה כותב את השם שלך על השמשה בשבת, ואוטוטו יוצא את השמש וזה מתעדה. אז כולם ברור להם שמה שכתבת על השמשה, היא לא יחזיק מעמד יותר מחצי שעה מקסימום. זה לא נקרא קיום. כיוון שאין למלאכה קיום, לכן זה יורד לדרבנן. אז ראיתם הנה פה שישה תנאים שמורידים את החילול שבת במדרגה לדרבנן, אף על פי כן זה חמור מאוד, בשבת לא משחקים, אבל בכל זאת זה עדיין מציל את האדם מסקילה ומציל את נשמתו מעונש כרת. לגבי הלימוד תורה שהתחלתי לדבר עליו, לימוד תורה כנגד כולם, כתוב בגמרא, בכל יום יוצאת בת קול מהר סיני. שם על יד ערב הסעודית, ירדן ואיזשהו מקום נמצא הר סיני. וכל יום יוצאת משם בת קול ומכריזה, שובו בנים שובבים. מסביר הבעל שם טוב, מייסד החסידות לפני יותר מ-200 שנה, קראו לו הבעל שם טוב. הוא מסביר שכל בני האדם שיש להם הרהורי תשובה, מאיפה זה בא? מה זה פתאום יום אחד איזה חילוני מתעורר ובא לו פתאום להתעניין בדת, או פתאום הוא שואל איזה דתי, יש דרשה, איפה אתה הולך לדרשה, תיקח אותי איתך, מה זה? או שפתאום הוא מתעורר באלול, אומר, אתם הולכים לסליחות, שאתה הולך לסליחות, קח אותי איתך. פתאום קרה לו איזה משהו לחילוני הזה, פתאום הוא אומר, בוא נה, יש לך איזה ספר בבית, שמעת שזה, אתה יכול להשאיל לי אותו? מאיפה זה בא לו? עד עכשיו הוא לא היה בעד, פתאום הוא מתעניין. אלא, אז הבעל שם טוב אומר שהבת קול הזאת שיוצאת היא מטיילת בכל העולם כמו גלי רדיו, והיא נכנסת במוחות של חלק מהאנשים, לא כולם קלטו את זה, ואנשים שקולטים את זה באותו יום, אם זה ממשיך לטייל כמו גלי רדיו בעולם, ויש טרנזיסטורים שקולטים את זה ויש כאלה שלא, תלוי איפה הלך הגלי רדיו, כן? אז פתאום זה נכנס לאדם בתוך המוח, זה דבר רוחני ויש לו איזו התעוררות שבאה לו מהבת קול הזאת שמכריזה כל יום ששובו בנים שובבים. ויש כאן עוד דבר שכתוב שכל יום התורה בעצם מונחת בקרן זווית. אנשים מזלזלים בתורה, היא מונחת על המדף, לא פותחים אותה. ואין מי שיבוא ויטול, אף אחד לא מתעניין, חוץ מאלה שלומדים תורה יום יום. בבתים התורה מונחת מעלה אבק, וכתוב בגמרא, אוי לבריות מעלבונה של תורה. אוי לאנשים, בריות, כן, לנבראים, מזה שהם מעליבים את התורה כל יום. אז אם תשאל היום רוב החילונים, תגיד לי אם עכשיו מישהו הולך עם תורה, אתה מוכן לבוא ולירוק על התורה? יגיד לך, מה, השתגעת? איך אתה שואל אותי כזו שאלה? מה, אני גוי? מה, אני נאצי? איך אני ירק על התורה? זה שאני לא דתי, אני לא דתי, אבל אני מנשק מזוזה, אני מכבד את התורה, אני אפילו מכבד את הרבנים. מה, למה אתה שואל אותי כזו שאלה? נכון שזה ילבון? אם תבוא עכשיו לחילוני נורמלי, יש כאלה יהיו שמחים אם אתה שואל אותם כזו שאלה. אלה מהערב רב. שנלחמים בישיבות יום ולילה. אני לא מדבר על אלה. אלה כבר הוציאו את עצמם מזמן מעם ישראל. אני מדבר על אלה שסתם טועים, או יש להם תאוות, עושים עבירות מהתאוות, אבל עדיין נשארו מסורתיים. תבוא ותגיד לו, אתה מוכן לזרוק את התורה על הרצפה? הנה, התורה פרוסה פה על השטיח. אתה מוכן לדרוך עליה?
אתה מוכן לקחת סכין ולגרד את התורה, לקרוע אותה? יגיד לך, מה? השתגעת? איך אתה שואל כאלה שאלות? אז אתה צריך לבוא ולהגיד לו, בגמרא כתוב שאתה כל יום מעליף את התורה, אז מה אתה עכשיו נדהם מהשאלה? כתוב עליך שאתה כל יום מעליף את התורה. הוא יגיד, אני? מתי ראיתי את התורה פעם שעברה לפני 10 שנים? איך אני מעליף את התורה? בזה שאתה לא חוטף את התורה ופותח לראות מה בורא עולם נתן לך, כזו מתנה, יש אילבון יותר גדול מזה? אני שואל אתכם. עכשיו בן אדם קנה לאשתו איזה טבעת מיוחדת, לקח אותה לצורף, משבץ, עשה לה דוגמאות, כל מיני דברים, טרח על זה חודש. בסוף מביא לה את זה, מסתכלת, תודה רבה, יום הנישואים נגיד, זרקה את זה במגירה, פעם אחת לא פתחה, לא הוציאה, לא התעניינה, שמה כל מיני תכשיטים של 2 שקל משוק הפשפשים, ואת הדבר הזה שהוא השקיע בזה אלפי דולרים, היא לא מסתכלת על זה. יש אילבון יותר גדול לבעל? אישה תרחה, הכינה איזו ארוחה מיוחדת לבעלה שהיא יודעת, הוא אמר שהוא אוהב מאוד את הדבר הזה. הלכה, קנתה חומרים, למדה איך עושים את זה, התכתבה עם כל מיני אנשים בקבוצות, תסבירי לי איך עושים את ההוגה הזאת, יומיים היא על ההוגה הזאת בשבילו, בסוף הוא לקח מזה ביס, רגע אני עסוק, יש לו שיחת טלפון והלך, לא מסתכל על זה. זה אילבון גדול, נכון? הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תורה, ו-80% מהם לא אכפת להם מהתורה בכלל, לא פותחים, לא מתעניינים, ועוד חלק מהם מבזים את התורה ועושים צחוק, ועושים חוכה והתלולה ותיאטרון בובות, וכל מיני דברים של צחוק מתורת השם, אוי להם יום הדין, אוי להם יום התוכחה. הסוף של האנשים האלה רב אמר, אבל אני לא מדבר על אלה שבאים ויורקים ומבזים ועושים בדיחות. אלה כבר זמנם יגיע. אני מדבר על אנשים הפשוטים. לא מבזים, אבל גם לא מתעניינים. על אלה מדובר. בזמן חז"ל אף אחד לא היה מעיז לעשות מה שעושים היום לתורה, כן? תמיד היו כופרים שנלחמו ואמרו מאיפה אנחנו יודעים שזה מה שהשם מתכוון. מקשי קושיות תמיד היו. היו צדוקים, היו בייטוסים, היו כל מיני כתות שנלחמו בחז"ל על הפירוש של התורה. אבל לבוא ולעשות מה שעושים היום לתורה, וצחוק ובדיחות ולהילחם בעד חורמה, זה היה רק אצל היוונים, אצל הגויים, לא אצל היהודים, כאלה דברים. היום זה נהיה עניין של מה בכך, כל רגע ורגע התורה נרמסת. אבל הנה אשתו של דוד המלך, מיכל, בת של שאול, שהיא ראתה שדוד המלך מפזז ורוקד לפני ארון הברית, לפני ארון השם, דוד היה רוקד ככה, מכבד את השם, אז היא, איך אומרים, היא העירה לו ככה בזלזול, מה אתה, המלך של ישראל, רוקד כמו איזה אחד בשוק? אז הוא לא הבין, מה את רוצה? אני שמח לכבוד המצווה, לכבוד השם. מה, הרב לא יכול לרקוד עם התורה בשמחת תורה, וקצת לקפוץ ולעשות ככה גלגולים, ולצרוק ולהרים את הידיים? לכבוד התורה, זה לא עכשיו נהיה שיקור והולך עושה שטויות. כתוב שבגלל ההערה הזאת שהעירה לו, הקדוש ברוך הוא גזר עליה ולא היה לה ילדים כל החיים שלה. והיא הייתה צדקת, בת צדיק, ונשואה לגדול עולם. שום דבר לא עזר לה. היא ראתה מישהו מכבד את התורה בצורה כזאת שנראית קצת השתתות, ככה זה היה נראה לה, והיא העירה, ועל זה היא קיבלה כזה עונש. אז תארו לכם מה יהיה לאלה שמבזים את התורה יום ולילה, מה יהיה הסוף שלהם. זה אי אפשר בעולם הזה לשלם להם. זה כשמח הוא מכין להם מקום מיוחד מאוד. אבל אמרתי שוב, אני לא מדבר על אלה. אני מדבר על אלה הפשוטים, פשוטי העם, אנשים כשיום עובדים קשה ולא נוגעים בתורה ולא פותחים את התורה. יש כאלה דתיים שהילד שלהם רוצה ללכת לישיבה והם לא נותנים. דתיים, לא שעכשיו חלילה מדובר פה על רשעים. זה לא שמדובר פה על מחללי שבת, שמאלנים, שונאי תורה, והילד שלהם התחיל להתעניין עכשיו בתורה, אז הם עושים את כל מה שביכולתם כדי למנוע ממנו להתחזק. לא מדבר על אלה, זה רשעים, עזוב אותם אלה. אני מדבר אדם שהוא כן אוהב את השם. הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, קורא תהילים, מתפלל אפילו, שמח שהבן שלו דתי. אין לו בעיה שהולך עם כיפה וציצית, או שהולך לשיעורי ערב. אבל פתאום הנער אומר לו, אבא, אני לא יכול יותר ללכת לבית ספר חילוני. הגיעו מים עד נפש.
מה מלמדים אותי שם? רק כפירה ושחץ וזנות ומינות. מה, איך אפשר לשבת שם? איך הבחורות שם מתלבשות? מה האנשים שם אוכלים? איזה כללות הם מוציאים מהפה? איזה אלימות יש שם? איזה מורים כופרים יש שם? איזה משכבי זכר יש שם? איזה אישון סמים יש שם? איזה סמים קשים יש שם? איזה אלימות יש שם? איזה סחטנות יש שם? איך אפשר לשים את הילד שלך במקום שיותר גרוע ממה שהיה בסדום ועמורה? שהתורה מדבר איך השם ישמיד את סדום ועמורה, זה היום בית ספר פאבליק, באמריקה, באירופה ובארץ. איך אתה מוכן שהילד שלך יישב שם דקה אחת? איך? איך? המורה שמלמד אותו זה אחד שחי עם החבר שלו, בדרך כלל, ואחד שמבזה את הקדוש ברוך הוא בשיטה. מאלה שמצביעים לשונאי ישראל. מי זה חלק מהמורים היום בבתי ספר האלה? לך תראיין אותם, תראה מה הדעות הפוליטיות שלהם. תומכים בחמאס, תומכים במצעדי תועבה, שונאים את הימין. אלה המורים שם. או שאם יש שם המורות, איזה בגדים הן באות לבית ספר? איזה כפירה הן מפיצות? אני כבר לא מדבר על דברים אחרים שקורים אחרי הקלעים שם, כן? איזה דברים הילד שלך לומד שם מכל מיני טיפוסים שמגיעים לשם? מה ייתנו לו שם לקחת? איך אתה לא רועד? אתה שולח את הבן שלך למקום כזה? אתה יודע מה זה ביום הדין שאתה תעמוד מול בורא עולם והקדוש ברוך הוא יראה לך את כל מה שהבן שלך היה צריך לשמוע וללמוד והכל, הכל אשמתך. הכל. אתה צריך לשלם על הכל. עכשיו אם יש לך בן אחד, אחד. אם יש לך ארבעה, על כל הארבעה אתה צריך לשלם. וכל ההשלכות שיש מזה, כל ההשלכות, כמה בעלי תשובה יש שאומרים לי, תשמע, עם כל הדרשות וכל הלימוד תורה וכל החיזוק וכל מה שאני עובר יום יום כדי להשתדל להיות צדיק, מה שלמדתי בבתי ספר החילונים זה רעל שנכנס לי במוח ואי אפשר להוציא את זה מזה. אם זה העבירות עם הבחורות, ואם זה עם כל התועבה, ואם זה כל מיני דברים נוראים שהם ראו שם ושמעו שם. היום מביאים כל מיני כאלה שעשו ניתוחים לשינוי מין. הם הכוכבים החדשים פה במדינה, ומכריחים את הילדים להישאר בשיעור. אם אתה תצא, נעיף אותך מהבית ספר. לרב לא נותנים לדבר באף בית ספר בארץ, שיהיה ברור. אני מוכן לעשות אתכם ניסיון. תבררו בכל הבתי ספר החילונים בארץ, אם הם מוכנים לתת לי לדבר 10 דקות. פרס תקבלו. מי שיצליח לסדר לי דרשה בבית ספר חילוני אחד בכל רחבי הארץ, קבל מני 1,000 שקלים מתנה. איך אני איתכם? לא תצליחו. לא תצליחו. אין שום סיכוי. מוסלמי שידבר על הפלסטינאים, על יום הנכבה, ודאי יסכימו. הומוסקסואל שיספר על החוויות שלו, ואיך הוא התחתן עם החבר שלו, ודאי, בקלות. אחד שעשה ניתוח לשינוי מין, ודאי. מיסיונר נוצרי, ודאי. מדען נוכל ורמאי שמפיץ כל מיני שקרים כדי להוציא כסף מהממשלה, ודאי. שמאלני אוהב רוצחים ושונא דתיים, ודאי. רב שרוצה ללמד, כבד את אביך ואת אמך, אמונה בבורא עולם, הכרת הטוב, מידו, דרך ארץ, שום דבר יבטאו בו כמו כלב, לא ייתנו לו להיכנס. זו המציאות, ואי אפשר להתכחש אליה. זו המציאות היום. פעם זה היה ככה גם בצבא. אבל היום, ברוך השם, נכנסו הרבה דתיים לצבא, וחלק מהם הגיעו לעמדות מפתח, מפקדים למיניהם, רבי סרנים, סגני אלוף, תת אלוף, ואנשים מסתובבים כיפה בצבא, אז קצת עושים להם חשבון, כי פוחדים להתעסק איתו. סוף כל סוף זה סגן אלוף, זה מפקד פלוגה, זה מפקד יחידה, זה גם יש כמה טייסי קרב כאלה. כבר פוחדים, זה חלק נכבד מהצבא, אז שותקים במקומות מסוימים. עדיין יש מלחמת תרבות בצבא. יש לי חבר, הוא אחד משלושת האדריכלים של המלחמה האחרונה. הכרתי אותו באמריקה, הוא בא, הוא אחד קצין מובחר מאוד, הוא היה מועמד להיות רמטכ"ל אפילו. הוא שמע שאמרתי את זה, שלחתי לו סרטון, הוא אצלי בקבוצה של הוואטסאפ, שלחתי לו סרטון על הכפייה החילונית שיש היום בכל מקום, שלא נותנים להוציא מילה של תורה, אז הוא כתב לי, אומר, מה שאתה אומר היה נכון עד לפני כמה שנים בצבא,
אבל לאט לאט אנחנו מכניסים יותר ויותר תורה. גם אם לא בצורה רשמית, על ידי שמזמינים דרשנים, החיילים עצמם נכנסים עם החילונים שם לשיחות, וזה מתפתח לדרשות. כן, בין קרב לקרב, בין אימון לאימון. זאת אומרת, כבר דת נכנסה לצבא. אבל במוסדות החינוך לא יקום ולא יהיה. אז אתה שולח את הילד שלך לבית ספר כזה, והילד שלך מתחנן אליך ללכת לישיבה. א', אתה צריך לתת את הדין וחשבון על כל הירידה בנשמה שלו. לעד ולעולמי עולמים. הוא, הבנים שלו, הנכדים שלו, על כולם אתה צריך לתת את הדין, כי אתה גרמת לזה. וכתוב מפורש, משלם לאדם כפרי מעלליו. לא רק לפי המעללים שלך, לפי מה שיצא מהם, פירות שיצאו אחר כך, לטוב או לרע. החזרת מישהו בתשובה, נהיה לו בן, הכניס אותו לישיבה טובה, יצא גדול הדור. לימד אלפים תורה כל יום. אתה מרוויח על כל מה שהבן שלו עשה. אתה לא מכיר את הבן. אתה החזרת את האבא בתשובה, אין בעיה. מהאבא יצא הבן, מהבן יצאו אלפי תלמידים. אתה מרוויח על כל תלמיד. לקחת חרדי, הפכת אותו לחילוני, לדי-ג'יי, עושה מסיבות בשבת, מחתיא אנשים וגם מוכר להם סמים על הדרך. כל מי שנפגע מהדי-ג'יי הזה, אתה משלם עליו, למרות שאתה לא מכיר מי הם. בגלל שאתה הוצאת אותו מישיבה ולקחת אותו לבר, ואחר כך לדיסקוטק, ואחר כך הכרת לו מוסיקה של גויים, והוא נמשך אחרי התאוות. שנתיים לאחר מכן, הוא התחיל כבר להיות מחתיא רבים. כל מי שהושפע על ידו, אתה משלם. ילד שלך, אכלת אותו טרפות, אתה משלם. ילד שלך, לימדת אותו להיות מחלל שבת, כל פעם שיחלל שבת, גם אחרי שנפטרת מן העולם, אתה משלם. בעולם הבא, כל ראש השנה מוסיפים לך עונש. למה? אתה אחראי לכל מה שקרה, לטוב או לרע. לכן כל מי שמכניס את הילדים שלו בבית ספר חילוני, קודם כל שידע שבראש ובראשונה הוא ישלם מחיר כבד מנסו. זה כולם צריכים לדעת את האמת. אני לא כתבתי את התורה ואני לא הדיין. אני אומר לכם מה כתוב בכל הספרים הקדושים. אז זה דבר אחד. ויש עוד בעיה שמונע ממנו ללמוד תורה ולהתחזק ולגדול ולהיות איזה רב גדול יום אחד. אתה מונע מעם ישראל טובה. ברגע שאתה שולח את הילד שלך לבית ספר כזה שילמדו אותו דברים נוראים, ילמדו אותו שהוא בא מהקופים, ילמדו אותו שאין דין ואין דיין, ילמדו אותו כל מיני דברי כפירה, ילמדו אותו שאנחנו גנבנו לערבים את הארץ, ילמדו אותו שקרים בלי סוף, לפי האג'נדה שלהם. מי מכם ראה השבוע את הסרט על הציונות? ראיתם זה רץ השבוע? ראיתם את הסרט הזה או לא? ראיתם מה אמר ברנר ואושיסקין וכל השמות המפורסמים שיש פה בארץ? הרי חצי מהרחובות זה על שמם. אם אני הייתי מסתיר לכם את השמות ורק נותן לכם לקרוא מה שכתוב בספרים שלהם, כולכם הייתם נשבעים שהיטלר כתב את זה. כולכם. לא הייתם אומרים שם אחר. הייתי אומר לכם, מי לדעתך כתב את זה? כל אחד ואחד שיקרא את זה יגיד מיד היטלר. מיד. היהודים זה עלוקות, מוצצי דם, פרזיטים, חסרי תועלת, אני מבין את האנטישמים שרוצים להרוג אותם. ככה הם כותבים. ועשו עליהם שם רחובות פה בארץ על שמם של הנאצים האלה. נאצים שקוראים לעצמם יהודים. וכל הבתי ספר פה על שמם גם. ושם אתה שולח את הילד שלך למקום שנקרא על שם אנשים שרצו להכחיד את עם ישראל. הרצל. כמה בתי ספר יש פה? הרצל, רחוב הרצל, כל מיני מקומות. ראיתם בספר שלו מה כתוב? הוא תכנן לנצר את כל היהודים לכנסייה הנוצרית. זה היה התוכנית שלו. הוא לא מסתיר את זה. הבן שלו גם העיד שאפילו ברית מילה הוא סרב לעשות לו. הבן שלו התנצר, נהיה כומר ובסוף התאבד. הנס. הרצל היה מדליק עץ אשוח כל שנה בחג המולד של הנוצרים. הרצל שלח את הילדים שלו לכנסייה נוצרית. הרצל סירב לדבר על היהדות. הרצל כתב מכתב לאפיפיור, תן לי זמן, תוך 20 שנה נעביר את כל הדור החדש לנצרות. עם הזקנים אין לי עניין. הם כבר מקרה אבוד, אבל כל התינוקות שיוולדו ב-20 שנה הקרובות, את כולם ננצר, ובכך לא יהיה צורך באנטישמיות. כולם יהיו נוצרים, זה הרצל. תמונה שלו בכנסת. בתי ספר על שמו, רחובות בכל עיר על שמו, עיר שלמה על שמו, הרצליה.
הבנתם? הכל פה שקר אחד גדול במדינה הזאת. הכל, מאלף עטף, שקר וריקבון. מה אתה מתפעל? שולח את הילד שלך לכזה בית ספר. למה שלא ילך ללמוד רמב״ם? שילך ללמוד גמרא, שזה פי אלף יותר מתוחכם ויותר חכם. גם ילמד דרך ארץ, הרב שלו נכנס לכיתה, כולם עומדים, שם אין אגרופים, שם אין כללות. ילד יוציא מילה אחת ניבול פה, הוא עזב את הישיבה כבר, הוא לא יכול להישאר שם. מה אתה חושב, יתנו לילדים לקלל שם? אתה חושב ששם הילדים יבואו עם ג'ינסים, עם חורים, כל הבגדים שלהם בחוץ? אתה חושב שבישיבה שלך הילד שלך יראה אנשים מקושקשים בקעקועים ובעגילים ובקוקו וכל מיני סמים וכאלה בהפסקה? זה הם לא יראו בישיבות. אתה חושב שבישיבות הם יראו מורה שבא עם נכנס קצר וסנדלים ומלא בקעקועים ויש לו קוקו והוא מתנדב בבצלם, הולך מרביץ לחיילים בוויקנד שם, בשטחים? שמה, אתה חושב שבישיבה יהיה לבן שלך כזה מחנך? אתה חושב שהבן שלך יראה מצעדי תועבה? אתה חושב שהוא יראה את הדברים האלה בישיבה? הרי אתה יודע שלא. היום זה כבר פיקוח נפש, אז זו כבר מה ילמדו. הלימודים זה כבר פחות חשוב. היום זה אם הוא יצא בן אדם או לא. לכן כל מי שמונע מהילד שלו להיכנס לישיבה, בין בזה בית ספר תיכון דתי, בין בזה אחרי שהוא כבר גמר בית ספר, שהוא רוצה להיכנס להתחזק, וההורים מונעים, רוצים שילך לאוניברסיטה, רוצים כל מיני דמיונות יש להם, ומונעים מהילדים האלה ללמוד תורה, אתה מנתק את הנשמה שלהם, אתה אחראי שהילדים האלה יהיו צדיקים, ואתה במו ידיך הורג להם את הנשמות. מה שהיוונים רצו לעשות לנו, אתה עושה לילדים שלך. אתם יודעים כמה מאות פעמים בשנה כותבים לי נערים פה שמתחננים להורים שלהם להיכנס לישיבה והם לא נותנים להם? לא נותנים. מילא היה עולה הרבה כסף, אז ההורים נמנעים או מעוני או מקמצנות, אבל לא בגלל שנאת דת. כי הרבה פעמים באמריקה, שם זה יקר מאוד ישיבות, ההורים אומרים לי, אני רוצה שילמד תורה, ואני לא יכול לשלם $1,000 בחודש. אז אני אומר לו, אם אני אמצא לך מממן, תסכים שילך לישיבה? בטח. או, אז לפחות הוא לא מונע מהילד שלו ללמוד תורה. אבל יש כאלה אומרים, לא, מה פתאום, אפילו יקבלו אותו בחינם אני לא רוצה. אני לא רוצה שיהיה דתי יותר מדי. אז הוא מונע מהילד שלו טובה, כן? לכן צריכים לדעת, רבותיי, הרבה פעמים אנשים עושים דברים והם לא ערים, לא ערים למעשיהם, לא ערים. וכתוב בתורה, רבותיי, איש דמים ומרמה. איש דמים ומרמה יתעב השם. אם אומרים לכם, השם אוהב את כולם, תגידו למי שאומר לכם, שקר. השם לא אוהב את כולם. יש אנשים שאוהב יותר ויש אנשים שאוהב פחות. כתוב, ונוח מצא חן בעיני השם. אבל אף אחד אחר בעולם חוץ ממנו לא מצא חן בעיני השם באותו דור. אולי הבן שלו שם. זהו, כולם היו רשעים וכולם מתו. והשם לא סבל אחד מהם. אם הוא היה סובל אותם, הוא היה מציל אותם. או בדור של אברהם אבינו. מי היה? כולם רשעים. אברהם העברי שהוא היה מעבר אחד של העולם וכולם עובדי אלילים. אז השם אהב את אברהם, אהבתי את אברהם, ואת כל השאר אני שונא. מה אומרים באשרי יושבי ביתך כל יום? שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. מה כותב לנו דוד המלך ברוח הקודש בתהילים? משנאך השם אשנא. כל מי שהוא נגדך, אני שונא אותו. תכלית שנאה שנאתים. לא רק שונא אותו, מה שאומרים בארץ שונא אותו שנאת מוות, זה הכי הכי גרוע שיכול להיות, ככה דוד המלך כותב. כל מי שמורד בך השם, אני שונא אותו שנאת מוות. וככה זה הדין. וכל מי שהוא פוליטיקלי קורקט, שכח שצריכים ללמד את התורה כמו שכתוב, לא כמו שאנשים רוצים לשמוע. צריך להגיד להם, אומר, מה, אני פחות יהודי ממך? התשובה כן. אני יהודי ואתה גוי. מה פתאום אני גוי? מה זה, אמא שלי יהודיה וסבא שלי היה רב. סבא שלך יהודי צדיק בגן עדן, ואמא שלך אולי גם היא הייתה יהודיה, אבל אתה לא. מה פתאום? איך זה יכול להיות? כתוב בתורה, בשולחן ערוך, 7 פעמים, מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. אני לא כתבתי את שולחן ערוך, אז אין לכם מה להאשים אותי. זה ספר ההלכה של עם ישראל. יש חוקה, נכון? במדינת ישראל יש חוקים. בית משפט, לפי מה אמור לפסוק, לפי החוקה. הוא לא עושה מה שבא לו. אז מה שהחוקים אומרים, השופט חייב לקבוע.
אז בשולחן ערוך מה כתוב? מה כתוב? מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. ומה כתוב בתורה? מחלל שבת מות יומת. מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא. ונכרת הנפש ההיא מהמאה. אני קוראת אותו מעם ישראל בכלל. אז זה ברור. ולא רק זה, גם אם הוא נגע ביין של הקידוש, אי אפשר לקדש. צריכים לשפוך אותו. אי אפשר לקדש, זה נהיה יין נסך. אם הוא עיד, אתה לא נשוי בחתונה שלך, זה כמו שגוי עיד. יש אלפי דינים שקשורים למחלל השבת בדיוק כמו גויים. בדיוק כמו גויים. דרך אגב, אני אתן לכם דוגמה. גוי שהוא בתהליכי גיור, עוד לא התגייר, נגע ביין, יש הרבה דעות שאומרים אין בזה שום בעיה, הוא לא עובד עבודה זרה, הוא לא מנסך יין לעבודה זרה, זה לא יין נסך. ישראלי מחלל שבת נגע ביין, חייבים לשפוך אותו. זאת אומרת, הגוי, שהוא רשמית עוד גוי, עדיף עליו פי אלף. וזו האמת, זו אמת כואבת, אני מסכים, אבל זו האמת. ואת האמת חייבים לקיים, או לכל הפחות להשתדל לקיים. מי שלא משתדל ומסלף אותה ומחליף אותה ואומר לאנשים הפוך, אוי לא, שהוא מסלף את תורת השם. אתם יודעים איזה דבר זה? יש בורא עולם והוא כותב משהו בספר ובן אדם בא לקהל ואומר להם הפוך. השם אוהב אתכם, צדיקים שלי. מי אמר לך את זה? מי אמר לך שהשם אוהב אותם? יש כאן אנשים שמכעיסים את הקדוש ברוך הוא ברמות הכי גרועות שיש. איך אתה אומר להם שקרים? אתה צריך להגיד, הרמב״ם אומר שלפני שחזרת בתשובה, היית מתואב בעיני השם ומשוקץ ומרוחק. ואחרי שחזרת בתשובה, אתה אהוב וקרוב וידיד. זה רמב״ם בהלכות תשובה. כן? אז באמת, איש דמים ומרמה יתאב השם. ככה כתוב. ושוב, אני מזכיר לכם שאני לא כתבתי את זה, רבותיי. זה דברים שכתובים מפורש ברמב״ם, בשולחן ערוך, בגמרא וכו'. עכשיו, אני אקרא לכם מה אומר רבי נחמן מברסלב. על מה הוא מדבר? בוא נשמע. בזה שמשברים כלי חרס בשעת השידוך, יש מנהג שעכשיו משתתחים בחור ובחורה, לוקחים איזה צלחת חרסינה ושוברים אותה. שמעתם על המנהג הזה או לא? ברוך אתה, עולם שהכל נהיה בדברו. אז המנהג הזה, כנראה כבר הוא מאות שנים, כי רבי נחמן חי לפני 200 שנה, והוא מדבר על זה. מאיפה המנהג הזה? הוא מסביר. בזה מרמזים לאדם ומזכירים לו שיש גיהנום. מה שייך צלחת חרס לגיהנום? למען ייזכר בזה ולא יהיה כרוך אחר תאוותו. מזכירים לו האדם, זה ברגע עובר מן העולם, כמו הצלחת הזאת. תיזהר לא להימשך אחרי התאוות, ויקדש עצמו בזיווגו כראוי. תתחתן לשם שמיים, אתה לא בהמה. קדש את עצמך, אפילו שיש לך אישה והיא מותרת לך, וגם מותר ליהנות מיחסי אישות, הכל נכון. אל תהפוך לבהמה, שכל מטרת חייך זה רק תאוות ותענוגות, החומר. אל תהפך לאחד כזה. זה הרמב"ן קורא לאחד כזה נבל ברשות התורה. כן? מותר, מותר, נכון מותר, אבל הקדוש ברוך הוא לא שמח שאתה כמו איזה בעל חיים. הוא מצפה ממך ליותר, כן? ממשיך רבי נחמן ואומר, ויקדש עצמו בזיווגו כראוי, וגם מרמזים לו, שאם היא אישה רעה, אל יבגוד בה ואל יגרשנה, כי על ידה אינו רואה פני גיהנום. היא מצילה אותו מהגיהנום. שלושה דברים מצילים את האדם מן הגיהנום. מה הם? מי יודע? אישה רעה, רגע למדנו. לא אתם, אתם כולם נשים טובות. אבל אישה רעה, כאבי בטן כרוניים, מה שנקרא היום מחלת קרון, או מעיים, או דלקות, או כל מיני דברים שאנשים סובלים מהבטן כל החיים, לא פעם ב, כל הזמן, אולקוס, צרבות, זה מחלות מעיים. ומה השלישי? עוני. אבל עוני ברמה שאתה לא יכול לקנות כלום. יש לילד בר מצווה ואין לך כסף לתפילין. יש לקנות אוכל לשבת ואין לך. אתה צריך ללכת להתארח אצל אנשים כי אין מה לאכול. זה נקרא דקדוקי עניות, שאתה סופר כל פרוטה מרוב שאין לך כלום.
אתה מחשב על הפרוטות. כל החיים זה הציל אותך מהגיהנום. שומעים? ודרך אגב, הרמב"ן בהקדם... אז אני אומר, העבירות גורמות שאדם ילך לגיהנום, ששם ינקו אותו. אבל אם הוא סבל מהדברים האלה שמנינו, אז זה מוריד לו הרבה מהעבירות, כי הוא כבר מקבל את העונש בעולם הזה. חבר שלא נהנה, קונה, מקייף, והוא סובל כל החיים, אז הוא כבר ירד לו הרבה מהעונש. הוא כבר קיבל את עונשו פה, שאשתו ממררת לו את החיים יום ולילה, נכון? אז אין לו מנוחת הנפש, וכל היום ויכוחים ועצבים ועוגמת נפש, ומורדת בו, ואישה קשה, ויש לה פה, וכל מיני כאלה דברים. אז זה מקזז לו ממה שהוא צריך לשבת בגיהנום, כן? יש כאלה שיש להם כל כך הרבה עבירות, שגם אם תהיה להם אישה רעה, גם אם יהיה להם מחלות במעיים, וגם אם יהיו אומלסים, עניים עוד לא מחקו אחוז מהגיהנום, מרוב שיש להם עבירות. אבל אני לא מדבר על אלה, אני מדבר על אדם רגיל, שעושה מצוות, ויש לו גם פה ושם עבירות, תבוא אישה רעה ותציל אותו, אז אישה רעה זה נכס, אז מה אתה מתלונן? לכן כותב, מסקנה פה רבי נחמן, מסכם, צריך להיזהר מאוד שלא לגרש את אשתו. למה? בזכות זה שהיא מצילה אותך לגיהנום. על זה הוא מדבר פה. תרוג. מה אכפת לך עכשיו? אם הלכת מהעולם גיל 60 או גיל 80, זה פחות חשוב. העיקר ניצלת מהגיהנום. מה אתה רוצה, להישאר עד 80 ולכת לגיהנום, או להישאר עד 60 ולא לראות פני גיהנום? בסדר, אז כל בר דעת יגיד, מצידי שיקחו אותי עכשיו, העיקר שיתנו לי... בהבטחה שאני בגיהנום לא עובר. נכון או לא? כי רוב בני האדם עוברים בגיהנום, אף אחד לא יכול להימלט. וכותב הרמב"ן בהקדמתו לספר האדיר שלו, שער הגמול, שמדבר על העולם הבא, על גלגולים, ימות משיח, גוג ומגוג, כל הדברים האלה שכולם אוהבים לשמוע, שם הוא כותב בהקדמה ששעה אחת בגיהנום יותר גרועה מ-70 שנה איסורי מוות שהיה לאיוב. למי שלא מבין, איוב מתו לו כל הילדים, כל הכסף שלו הלך, נהיה חולה, מוכה צרעת, שכין, כל מיני בעיות, דברים נוראים. ממלך נהיה למסכן הכי גדול בעולם. 70 שנה סבל של איוב על המשקל. שעה אחת בגיהנום, שעה אחת יותר גרוע. הבנתם? ויש כאלה היום בדור הזה שבאים לרשעים הכי גדולים בעולם ואומרים להם, אין כזה דבר גיהנום. מי אמר לך שאין? הגמרא מלאה. כמה פעמים כתוב גיהנום בגמרא? מי יודע? יש מסכת שלמה שזה אוסף של הגמרא והזוהר ודברי הראשונים והמקובלים. אבל מי יודע כמה פעמים מוזכר המילה גיהנום בגמרא? לא יודעים את התשובה למה זה טוב, אלא כמה גיהנום. 133 פעמים. ועל זה יש דרשנים כופרים היום שאומרים לאנשים, don't worry, אין כזה דבר גיהנום. יש קדוש ברוך הוא חדש בא לעולם. מעניין? בעולם של הקדוש ברוך הוא החדש הזה אין גיהנום, אבל הגמרא מלאה בתיאורים מה הולך שם. אבל הוא רוצה תרומות. איך ייתנו לו תרומות אם מדבר על דברים קשים? בדרך כלל שדרשן מתחיל לדבר דברים קשים, בחמש דקות הראשונות יש כמה שקמים והולכים. ראיתם אחד כמה אחרי חמש דקות וברכה? אז קראת את זה איפשהו. כל הזמן, תמיד יש איזה אחד, שניים, אחרי חמש דקות, לא יכולים לסבול את המוסר, קמים ובורחים. אלה אנשי כזב, שנאמר עליהם בנביא, שמנו כזב מחסנו. מעדיפים לא לשמוע, בוא נברח מהר לפני שאני אשתכנע. כן? ואם הם רואים מישהו שמצליח לקרב יהודי אחר במידת הדין, על ידי שמפחיד אותו מעבירות ומהעונשים, חורה להם. הם רצים אחר כך לתקן עבירות. להגיד לו, לא נכון, זה לא נכון, אתה צדיק, אין לך מה לדאוג, השם לא מעניש אף אחד, השם רחמן, אבל התורה אומרת הפוך, אבל לא מעניין אותם. הם, יש להם את הקו שלהם, והתורה זה עניין אחר. איך אמר איזה אחד, פעם היה איזה אחד עושה לי דיסקים באמריקה, היה לו ביזנס שעושה דיסקים לאנשים,
דיסקים היה מאוד נפוץ אז לפני איזה 10 שנים. הוא רצה למכור את הביזנס. המחיר המבוקש, $100,000. בא לו איזה חסיד והבן שלו, אנשי עסקים כבדים, לקנות את העסק. הוא יושב עם, עם החסידים האלה, שהם חרדים מלידה, לא בעלי תשובה, חרדים מלידה. יושב עם החסיד והבן שלו, ואומר לו, החסיד בודק כמה העסק מכניס וכמה הוצאות. החסיד אומר לו, תשמע, ביזנס לא מכניס כל כך הרבה. איך אתה מבקש $100,000? אפילו 50 זה לא שווה. ביחס לכמות ההכנסות נטו אחרי ההוצאות, זה לא משאיר הרבה רווח. אז מה הוא אומר לו, אותו אחד? הוא אומר לו, אבל תשמע, אני עסוק כל הזמן בזיכוי הרבים. הנה, בוא תראה כמה דיסקים של הרב מזרחי יש פה. תורה ומדע, עימות עם הכומר, חיים אחר המוות, הוכחות, שבת. אתה יודע כמה אנשים חוזרים בשנה בתשובה מהדיסקים האלה? לפחות יהיה לך פה זכות גדולה, הרבה אנשים יחזרו בתשובה מהעסק שלך. מה אומר לו החסיד? מה היה אמור להגיד לו החסיד ומה הוא אמר לו במציאות? מה החסיד היה אמור להגיד לו? באמת זה ככה? וואו, איזה זכות נפלה בחלקי. הנה, צ'ק, תהיה בריא, אתה בטוח שאתה לא מתחרט? תודה רבה, נגמר הסיפור. ירוויח, לא, העיקר שפחות אני מחזיר אלפים בתשובה כל שנה דרך העבודה שלי, כבר זה זכות גדולה. אבל החסיד ענה לו כזה משפט, שמעו טוב. אומר לו, טוב, זה מתאים לשיעורים מהספר. תכלס במציאות, דבר איתי ביזנס. העיף אותו לאלף הזזל. אמר לו, זה לא בשביל חלך. הבנתם? הוא גם 700 שנה יהיה חסיד, אין לו גרם של אמונה ושום דבר. לא אהבת השם, לא השקפה, לא אהבת ישראל. מי יודע מה ההגדרה של אהבת ישראל? הכי גדולה. מה זה אהבת ישראל? הרבה פעמים אנשים אומרים, יש לו אהבת ישראל. זה גם יגידו על אביגדור ליברמן ויאיר לפיד. מה זה יש לו אהבת ישראל? או, הנה טעות ראשונה. ללמד זכות על כל אחד. אסור ללמד זכות על כל אחד. מותר ללמד זכות על אביגדור ליברמן שהוא אוהב את השם? אסור, זה עבירה. מי שידבר מילת אחת בעדו מכעיס את השם. מי שידבר בעד יאיר לפיד מכעיס את השם. אסור ללמד קו זכות על כולם. אסור, זה נגד ההלכה. אתם יודעים מה זה ללמד קו זכות? אני אסביר לכם מה זה. לכל אדם יש חזקת כשר או חזקת לא כשר, תלוי באיזה נושא. למשל, יש אדם מתחיל לחזור בתשובה, הוא נהיה שומר שבת. שומר שבת, הוא הפסיק לנסוע באוטו, לא נוגע בחשמל, בא לבית כנסת ברגל, עושה קידוש, בא לתפילות, אז כבר כולם בשכונה יודעים, הוא כבר לפחות 3 שבתות שומר, אז יש לו חזקה של שומר שבת. אבל הוא חי בדירה עם חברה שלו, חילונית. הוא חי איתה בדירה, הולכים לו כל לילה לאותו חדר. אז כולם יודעים שבשבת יש לו חזקת כשר. בעריות יש לו חזקת רשע. בשבת הוא צדיק לגבי שבת, לכן אם תראה אותו במכונית בשבת איזה יום אחד, אז אתה חייב לדון אותו לכף זכות, שיש לו כנראה איזה מקרה חירום, והוא בדרך לבית חולים, אולי אשתו צריכה ללדת. חייבים לדון אותו לכף זכות, בגלל שיש לו חזקה של שומר שבת. אבל אם יש לו חזקה של אחד נועף, שידוע עליו, הוא לא מתבייש, עושה עבירות מין בכל מקום, אז ברגע שרואים אותו עכשיו עם זה גויה ברחוב, לא אומרים, או, כנראה שהוא עסוק בהצלת חיים. התורה לא מצווה להיות מטומטם, אלא ידוע שיש לו חזקת רשע בנושא הזה, חייבים לדון אותו לכף חובה. אם אדם ידוע שהורשע בדין תורה כמה פעמים שהוא גנב, תפסו אותו גונב. באו מאות אנשים העידו שהוא גנב להם כסף, והרשיעו אותו בדין תורה, שלם לזה, שלם לזה, שלם לזה. ועכשיו הוא בא אליך לבית, ויש לך מסיבה בבית, מסיבה, ונעלם הארנק. יש לך 300 איש בבית. נעלת את הדלת, קראת למשטרה. מגיעים השוטרים, מה הבעיה? נעלם לי ארנק עם 5,000 שקל מהחדר שינה. אחד מאלה גנב את זה. השוטר שואל אותך, יש לך חשוד?
אתה אומר לו, כן, זה זה, איציק הזה. הוא החשוד. באים, בודקים לו עכשיו בזה, מביישים אותו, תוריד את הג'קט, הכל. אם תפסו, תפסו. אם לא מצאו עליו, זה לא הוא, אתה לא צריך אפילו להתנצל בפניו מן הדין. כלום. למה? יש לו חזקה של גנב, הוא הביא את זה על עצמו. אנחנו הולכים לפי הכללים של התורה ושולחן ערוך. ברגע שאדם יש לו חזקה של גנב, תמיד הוא הראשון שנבדוק אצלו. מי שיש לו חזקה של אדם ישר שלא גונב, אסור לך להגיד לשוטר הוא החשוד. אסור. למה? יש לו חזקת כשר. אישה שמתלבשת כל הזמן צנוע, כל הזמן, שנים, כיסוי ראש, בגדים רחבים, כל מה שצריך. יש לה חזקה של אישה צנועה. אם קרה פעם אחת שראית אותה הולכת ברחוב עם בגד ים, מחזיקה אותו ביד, אתה חייב להגיד, זה לא בשבילה. כנראה שזה בשביל איזה גויה, היא הלכה להחזיר לה את זה או משהו. אבל אם זה חילונית שכל הזמן ברחוב מתלבשת ככה, ועכשיו אתה רואה אותה עם זה ושואל אותך הילד שלך, אבא, מה, היא תלבש כאלה בגדים? אתה צריך להגיד לו, כן, זה מה שהיא לובשת. זה התורה. שלא ייתנו, אל תיתנו אף אחד לטמטם אתכם. צריכים לדעת את האמת. אסור לדון רשעים לקו זכות. לא רק זה, באורחות צדיקים כתוב שמי שמלמד זכות על אדם רשע, הוא בכלל קט חנפנים שלא מקבלים פני שכינה. ואפילו כותב האורחות צדיקים, שזה ספר המוסר הכי חשוב שנכתב בהיסטוריה של עם ישראל, ואפילו אם הרשע עשה מצווה לשם שמיים, מצווה לשם שמיים, כגון שמע שאין כסף בבית הכנסת ורוצים לסגור את הבית כנסת וחסר נגיד, לא יודע מה, 50,000 שקלים, מהר, דחוף, אם לא, באים סוגרים את הדלת, רץ מהר עם שקית של 50,000 שקלים לרב, כבוד הרב, הנה כך, ואל תגיד שזה ממני. יש מצווה יותר לשם שמיים מזאת? גם לא רוצה כבוד, גם לא רוצה שישימו את השם שלו על הקיר, שום דבר, בשקט, הנה כבוד הרב, זה, תפעיל את המקום חזרה. ועכשיו הרב רוצה לשבח אותו, ולהגיד, איציק, שהוא מחלל שבת וחיים גויה וכל זה, יציל את בית הכנסת, מותר או אסור? אסור. אורחות צדיקים אומר, אסיר לתת לו מחמאה בפרסיה. מה שכן, מותר להודות לו בשקט. חייבים הכרת הטוב. להגיד לו תודה רבה, מה שעשית זה מעשה גדול, יהי רצון שתמיד מצווה גוררת מצווה, שתמיד תהיה עסוק במצוות, שבזכות המצווה הזאת שעשית, כשמח הוא יזכה אותך לחזור בתשובה שלמה, ויציל אותך, הכל טוב ויפה, מעריכים מאוד את מה שעשית. אז מה הבעיה לשבח אותו ברבים? מה? א', אתה גורם לו גזר דין מוות. ברגע שאתה משבח אותו שהוא כזה צדיק, מיד הוא חוזר לעבירות שלו. כי הוא אומר, תראה, אם הרב שיבח אותי ככה, מצבי טוב. קודם כל, אתה מחליש אותו מבחינה רוחנית. דבר שני, אתה מחליש את הציבור. אנשים באים לתפילות, שש בבוקר, הורגים את עצמם יום ולילה, לומדים תורה, זה. בסוף לוקחים אחד שידוע כמחלל שבת, עושה עבירות ברחוב, בכל מקום, ומשבחים אותו על הבמה, כאילו בזכותו כולנו חיים, אז זה מחליש את כל הציבור. הציבור מה מקבל? איזה רושם? שכל הדת זה מסחרה. מי שיש לו כסף ונותן, משתחווים לו. ומי שאין לו לתת, מתנהגים אליו כאילו הוא כלום. וזה אסור, זה חמור מאוד. הבנתם? וחוץ מזה, זה מכעיס את הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא כועס מאותו אחד יום ולילה 20-30 שנה. 30 שנה כשבחו כועס עליו, אתה בא משבח אותו כאילו זה איזה רבי שמעון בר יוחאי? אלא מה שאמרתי, להודות לו, כן. להגיד לו בעזרת השם שבזכות זה תחזור בתשובה שלמה, כן. גם שבא חילוני לרב ואומר לו תן לי ברכה, הוא חייב להתחיל את הברכה קודם כל, אני מברך אותך בעזרת השם שתזכה לחזור בתשובה שלמה. הוא בזכות זה תקבל כך וכך וכך. אסור לברך אותו על פרנסה. מה אתה מברך אותו על פרנסה? כמה כסף שיהיה לו יותר, הוא עושה יותר עבירות, יותר מכעיס את השם. אתה רוצה שהוא יכעיס את השם? למשל, עכשיו הוא רוצה ללכת לעשות עבירות עם החברה שלו, אין לו כסף. הוא מתבייש, לאן הוא ייקח אותה? אז הוא לא הולך. אם עכשיו ייפול לו איזה 2,000 שקל ליד, מה הוא יעשה? מיד ילך לעשות איתה עבירות, איסורי קראת. ברגע שאתה מברך אותו שיהיה לו כסף, אתה גורם לו
עוד יותר חורבן, ואתה מכעיס את השם עוד יותר. למשל, אדם שמוכר פסלים, מותר לברך אותו בפרנסה טובה? מה אתה רוצה, שימכור הרבה פסלים? שעוד יותר יחתי אנשים? פסלים של עבודה זרה. אדם שמוכר כל מיני דברים תמאים, שמחתיים את הנוער, סוחר סמים, שמוכר קוקאין והירואין לילדים ורוצח אותם, מותר להגיד לו, אני מברך אותך שהעסקים שלך יסגסגו? מי שעושה כזה דבר, הוא שותף לרוצח. גם רבנים צריכים להיות מאוד מאוד זהירים. אני ראיתי רבנים גדולים מאוד, שאומרים לבן אדם, תקבל על עצמך איזה מצווה שאתה לא עשית עד עכשיו, ואחרי שהבן אדם מסכים, נגיד דוגמה, להתחיל להניח תפילין, או כל מיני דברים שהוא לא עשה עד עכשיו, על זה הוא תולה את הברכה. בזכות שקיבל על עצמו מצווה תפילין, כדי שברכו יזכהו לעוד מצוות, ולירת שמיים, וגם שיהיה לו פרנסה, שיוכל לעבוד את השם ברווח, הוא בונה את כל הברכה על הצד הרוחני. אני לא מברך אותך שתהיה עוד יותר תמה ורשע. אני לא מברך אותך על זה. הבנתם? אני אתן לכם דוגמה. יש מצווה שהיא נקראת פדיון שבויים. יש בן אדם עכשיו, שמו אותו במאסר. ואפשר ללכת לשחרר אותו בערבות. אבל יש בעיה. הבן אדם הזה חי עם החברה שלו בדירה ועושים איסורי קרת. היא נידה, היא לא הולכת למקווה. הוא מקיים איתה יחסים. אז עכשיו הוא בכלא והיא בבית. כל עוד הם לחוד, נמנעים עבירות גם על ידו, גם על ידה וגם לעולם. אם עכשיו תלך תשלם 5,000 שקלים ערבות ותשחרר אותו היום מהמאסר, מה יקרה? הוא ילך בלילה להיות איתה ויעשה עבירה. האם מותר לשחרר אותו מהמאסר או לא? שאלה שהגיעה לחזון איש. מותר או לא? אין שום היתר, אסור בשום פנים ואופן לשחרר אותו מהמאסר. לטובתו אסור, זה לא שמתנקמים בו. עושים לך טובה, טיפש. הרי אנחנו נשחרר אותך, אתה חי כמו בהמה, ישר רץ לעשות עבירות. וזה איסורי קרת, הנפש נחרטת לעד ולעולמי עולמים. כדי להציל אותך מאוד קרת, אני משאיר אותך שתשקף פה במאסר. אבל מה? יש היתר בדרך אחרת. מה פירוש? אתה בא אליו ואומר לו, תשמע, אני מוכן לשחרר אותך. לשלם עליך את הערבות בתנאי אחד. שאתה נשבע לי ומבטיח לי שאתה לא עושה יותר עבירות עם הבחורה הזאת. אתה לא הולך עכשיו לדירה וחי איתה שם. תתחתן, תתחתן. תלך למקווה, מה שמותר, מותר. אבל אם אתה מתחייב לי... עכשיו, מה קורה למשל אם הוא מחלל שבת? אין לו חברה. בן אדם רווק, אין לו חברה. אבל הוא מחלל שבת. מותר לשחרר אותו או לא? לא, מותר לשחרר אותו. כי הוא יחלל שבת פה, יחלל שבת פה, אין הבדל. אתה לא מונע ממנו מלהיות לחלל שבת. גם במאסר הוא יכול לחלל שבת. חסר לו טלוויזיה, זה, עניינים. הוא יכול לחלל שבת, לכתוב. זאת אומרת, המקום לא גורם אם תחלל שבת או לא. אתה יכול לחלל שבת פה או שם. אז אם אתה במאסר, תוציא אותו מהמאסר, מקסימום יחלל שבת בבית. מה, במאסר הוא לא חילל שבת? לא גרמת עבירות חדשות. אבל בחורה אין לו במאסר. ולכן, אם אתה מוציא אותו לחברה שלו, או אפילו לאשתו שלו הולכת למקווה, עכשיו אתה אחראי למעשים שהם נעשו. וזה נקרא מסייע לעוברי עבירה. את אומרת שבכלא הוא יעשה פחות חילולי שבת. דרך אגב, את צודק, אם מוכח באמת שבכלא אין לו איך לחלל, נגיד שבאמת אין לו מה לעשות בכלא, ומחוץ לכלא הוא יעשה הרבה יותר חילולי שבת, אז אותו דבר בדיוק. אנחנו אומרים לו, אני מוכן לשחרר אותך בתנאי שאתה מתחייב לא לחלל שבת. ומה שהוא יעשה אחר כך זה כבר בעיה שלו, אני לא בעל הבית שלו. אני אמרתי לו, אני משחרר אותך על דעת שלא תעשה עבירות. אתה מבטיח? אומר כן. והלך עשה עבירות, זה כבר האבון עליו. אבל אם אומר, לא, אני לא מוכן שתגיד לי מה לעשות. אני פעם בא אל האחד, ברסלב באמריקה, אומר, אני צריך עזרה, אני מאוד וכו'. אמרתי לו, אני מוכן לתת לך סכום יפה, אגון, בתנאי אחד. אומר לי, מה? שלא תשתמש בכסף הזה לקנות כרטיס לנסוע לאומן. תשתמש בו לתורה, תשתמש בו לאוכל כשר, תשתמש בו לתפילה, תפילין, מה שאתה צריך. אבל אל תשתמש בכסף הזה לנסוע לאומן, כי אני נגד זה, לא רוצה שתיסע לאומן. לכן אני לא מוכן לממן את זה.
במקום שיגיד לי בסדר, מה הוא אומר לי? אתה לא תגיד לי מה לעשות. לפחות היה ישר. אמרתי לו, כסף לא תקבל מני, אבל אני מתפעל מהיושר שלך. הוא יכל לשקר אותי, להגיד לי בסדר, לקחת ולקנות כרטיס, נכון? אבל לפחות היה ישר. אמר לי, אני אעשה מה שאני רוצה, ואני אלך לאן איפה שאני רוצה, ואתה לא תגיד לי מה לעשות, ולא ייקח. הבנתם? אבל זכותך שאתה נותן למישהו להגיד לו, תשתמש בזה לכך וכך. לפני, אחרי שנתת לו כבר, אין לך בזה כלום, זה שלא כבר. אתה עושה לו תנאי. אני מוכן לתת על דעת שתשתמש בזה ללימוד תורה. אני מוכן לתת על דעת שתבטיח שתפסיק לחלל שבת. אני מוכן לעזור לך, אתה רוצה לגור אצלי, אין בעיה, אין לך איפה לגור, יש לי חדר במרתף בשבילך בחינם, אבל בתנאי שאתה מתחייב לשמור את כל המצוות, או לפחות אצלי בבית. לא רוצה, תגור ברחוב, אני לא חייב לפרנס אותך. אתה רוצה לגור אצלי, אלה התנאים. אתה תתלבש כמו בן אדם, אתה תסתובב ליד הילדים עם כיפה וציצית, אתה לא תקלל, אתה לא תראה את הקעקועים שלך לילדים שאתה מחליף בגדים. יש אצלי תנאים, אני לא רוצה שהילדים שלי ילמדו כל מיני דברים שאתה עושה. אתה מסוגל לעמוד בזה? בבקשה. לא מסוגל, לך לאיפה שאתה רוצה ללכת. אף אחד לא מכריח אותך לכלום. זמננו אוזל. מה זה אהבת ישראל? זה השאלה עכשיו. מה זה באמת אהבת ישראל? רוב האנשים, את מי הם אוהבים? מי שכמותם. נכון? שמאלנים אוהבים שמאלנים. חרדים אוהבים חרדים. יהודים אוהבים יהודים. שחורים אוהבים שחורים. לבנים אוהבים לבנים. כן? לא תמיד, אבל בדרך כלל זה דרך העולם. למשל, אם תבוא לתימני, הוא יותר נקשר לתימנים. אחוות העדה. תבוא למרוקאים, נקשר למרוקאים. תבוא לפרסים, וואו, פרסי? וואו, איך הם מתלהבים. למה? הוא פרסי. ואם הוא עיראקי, הוא לא טוב? טוב, גם טוב. אבל אם אפשר, פרסי עדיף. ואותו דבר, תגיד לאשכנזי, מה אתה מעדיף? אתה רוצה תימני, רוצה פולני? פולני עדיף. מה, יש לך משהו נגד תימנים? לא חס וחלילה. אבל אל תשכח, תביא פולני, כן? למה דרך בני האדם להימשך לאלה שדומים להם? הבנתם? זה דרך העולם, אין מה לעשות. ככה זה היה מאז ומעולם. אבל לאהוב מישהו שכמוך, מישהו שמשבח אותך, מישהו שעוזר לך, מישהו שתומך בך כלכלית, מישהו שתמיד נותן לך כבוד, זה לא אהבת ישראל. אהבת ישראל זה לאהוב את הנודניק שמשגע אותך. שואל 1,000 שאלות. שואל שאלות שהן לא נוח לשמוע אותן. שלא מתחנף אליך, שלא משבח אותך, שלא תמיד מכיר טובה. פה הניסיון. אהבת ישראל, כולם חושבים, מה זה אהבת ישראל? זה צדיק, אז אני אוהב אותו. יפה מאוד. זה לא, אז אני לא אוהב אותו. אהבת ישראל האמיתית היא לרוץ אחרי החילונים כדי להחזיר אותם בתשובה ולהציל את נשמתם. לא לשבת איתם לנגב חומוס בכדורגל או בים. זה לא אהבת ישראל. אהבת, שאתה יושב עם מישהו שאתה יודע שבעוד רגע הוא מת והוא איבד את העולם הבא שלו וזה לא מזיז לך, אתה לא יכול להגיד שיש לך אהבת ישראל. יש לך אהבת החומוס, יש לך אהבת הששבש, יש לך אהבת הכדורגל, אבל אהבת ישראל אין לך. אהבת ישראל היא שאתה רואה יהודיה הולכת עם גוי והלב שלך נשרף. ואתה חושב איך אני מציל אותה עכשיו מלאבד את הכל. אהבת ישראל שאתה רואה את הבן דוד שלך מחלל שבת או שלוקח סמים, זה הורג אותך. למרות שאתה אומר, מה אכפת לי? זה בעיה שלו. אני טוב לי, לי יש ילדים טובים. מה יעשה? בעיה שלו. יש אנשים לא מזיז להם. הם טובים בסיסמאות. אוהב ישראל, אוהב ישראל. איזה אוהב ישראל? אתה אוהב ישראל? אוהב ישראל לא יכול לראות יהודים עושים עבירות. לא יכול להיות. אוהב ישראל, הוא עומד במרפסת שלו ורואה אלפים של מכוניות בכביש מהיר בשבת, הלב שלו נשרף. תראה מה הולך פה. עם שלם מורד בהשם. הלב שלו נשרף. זה אהבת ישראל. שעכשיו נפל לך לידיים איזה מישהו ואתה מוציא עכשיו כסף מהכיס וקונה לו ספר שאתה יודע שיהפוך לו את החיים. זה הספר. יהפוך לו את החיים, מיד. אתה אומר לו, אני גם מוכן לשלם לך על הזמן שלך שתקרא אותו. זה אהבת ישראל. לא סיסמאות, אהבת ישראל. מה אהבת ישראל? זה שאתה בא למישהו ונותן לו איזה משהו לפרשת השבוע ומבקש ממנו 100 שקל תרומה, זה נקרא אהבת ישראל?
אהבת ישראל זה שבראש ובראשונה כל יהודי שבא איתך במגע, דבר ראשון אתה חושב איך אני מציל את נשמתו. מה אני יכול לעשות? תגיד לי אם אני אתן לך דיסק, תשמע, לא, אין לי סבלנות, לא, כדאי לך, זה נפלא, זה דברים מדהימים, כדאי לך, תקשיב פעם אחת, תראה. לא טוב, תזרוק. זה אהבת ישראל. הבנתם, רבותיי? הרבה פעמים אדם מפרש דברים שכתובים בתורה לא נכון. זה לא, דרך אגב, זה לא טעות של הגברת שם, זה טעות של 90% מהציבור. כולם אומרים, חייבים לדון את כולם בכף זכות, אבל אף אחד לא חושב. כן, זה מה שאומרים, זה בדיוק מה שאני אמרתי. מה, אתה באמת חושב שהתורה מצפה שתיקח את ראש המאפיה שרוצח אנשים ושודד אותם ולוקח להם פרוטקשן בעסק, שעכשיו אם ראית אותו בטלוויזיה רוצח מישהו, אז אתה צריך לתת לו כף זכות שהוא לא רוצח? זה באמת מה שאתה חושב שזה לדון כל הדף לכף זכות? זה ידוע כראש המאפיה כבר רצח 30 איש, שם להם פצצות במכוניות, הופך ילדים ליתומים ונשים לאלמנות. בסוף שמעת שהוא רצח עוד אחד, הוא צדיק, חייבים לדון לכף זכות. מה זה, זה הוא, מה הוא? מכינים ליד הרמב״ם וליד הרמח"ל קבר בשבילו, ראש המאפיה. אבל הוא לקח מני פרוטקשן. כל שבוע בא לי לביזנס, הוציא מני 2,000 שקל עם אקדח לראש. איך אתה קורא לו צדיק? לא, אתה לא מבין, זה לא סחיטה. הוא לקח ממך כסף, הוא מחלק את זה לבית תמחוי לעניים. התורה אמרה להיות מטומטם? זה באמת מה שאתה חושב, שהשם אמר לך להיות מטומטם? יש מצווה להיות מטומטם? חס וחלילה. מי שיש לו חזקה בדבר מסוים של רשע, חייבים לדון אותו לכף חובה. ומי שיש לו חזקה של אדם כשר בנושא הזה, חייבים לדון אותו לכף זכות. אתה יודע שאדם שומר על העיניים, צנוע, לא מסתכל על אנשים, לא הולך למקומות של נשים, לא הולך לחתונות מעורבות, לא הולך לחוף ים מופרד. למה? מופרד. כי בדרך יש נשים מסתובבות שם למעלה במדרכה, מהחופים ליד. גם זה לא צנוע. הוא לא הולך. בסוף ראית אותו יום אחד נוסע במכונית עם אישה. אל תיתן ליצר הרע להתחיל לשכנע אותך שאולי הוא הולך לעשות עבירה. למה? יש לו חזקה של אדם צנוע. לך תדע, אולי עכשיו היא עומדת להתעלף או יש לה איזה בעיה, חום גבוה. הוא לוקח אותה לבית חולים. יכול להיות אחותו, יכול להיות, כן. מובן, רבותיי, אבל אם זה ידוע כאדם פרוץ, אז כבר מה שהוא יעשה, שום דבר לא מפתיע. אז רגע נחזור למה שאמרתי, אם אתם זוכרים, אני יודע שזה כבר עבר הרבה זמן, הרבה מים זרמו בנהר הערב, אבל יש את המשפט הזה שממש מרתיח את הדם למי שמבין, תחשוב טוב, יהיה טוב. אין מציאות כזאת, זה כפירה גמורה, מי שאומר כזה דבר, זה כפירה גמורה, בגלל ש... אפשר להגיד יהיה בסדר, אבל... גם לא. צריך להגיד בעזרת השם, בעזרת השם יהיה טוב. אבל... מי האדם הראשון שמוציא את המילה בעזרת השם? מי? יפה. יפה מאוד. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. למשל, שואלים בן אדם, מה שלומך? מה הוא עונה? יהיה טוב. זה כפירה. זה כפירה. יהיה טוב, זה כפירה. מה שמה עכשיו רע? והרי כתוב כל מן דוד רחמנא לטב אביד ותמיד טוב. כל מה שהשם עושה זה טוב. אז למה אתה אומר יהיה טוב? מה שמה עכשיו לא טוב לך? וזה גם לא רק כפירה, זה גם כפיות טובה. אני נותן לך בית, אישה, ילדים, כל רגע מיליון ניסים בגוף, ילדים בתלמודי תורה לומדים, גודלים מיום ליום ברוחניות, חברים טובים ונאמנים, בית נחמד עם גינה, לא יודע מה, שכנים טובים. כל מה שיש לאדם, לכולם יש איזה משהו טוב, כן? גם לעניים וגם... לכל אדם יש משהו שמביא לו שמחה בחיים. אז אני נתתי לך כזו מתנה... ומה אתה אומר? יהיה טוב, עכשיו רע. ושיהיה טוב אתה תגיד טוב? גם תגיד יהיה טוב. תמיד תגיד יהיה טוב. אסור להגיד יהיה טוב. צריך להגיד ישתבח שמו, הכל לפי התוכנית. הכל לפי התוכנית. הכל לפי התוכנית. בואו תראו מה אומר הנביא. תשמעו טוב, אני אקרא לכם קטע מהנביא. ואתה, כאילו ועכשיו,
עליכם המצווה הזאת הכהנים, אלה משרתי השם. ואם לא תשמעו, ואם לא תשימו על לב, אם לא תקשיבו, ואם לא תשימו לב, כן? לתת כבוד לשמי, אמר השם צבאות. אם תזלזלו ולא תיתנו כבוד, ושילחתי בכם את המערה, מה זה מערה? מחלה ממארת שמתפשטת, כמו מה שיש לנו עכשיו, נגיף שמתפשט. והשלחתי בכם את המערה, והראותי את ברכותיכם. יהיה חס וחלילה מערה מתפשטת בברכות שלנו. כי אינכם שמים הלב. למה אני מעניש אתכם? כי אתם לא שמים לב לתורה שלי ולמצוות. לוקחים את זה חפיף מדי. דתי, אבל חפיף. חפיף. וידעתם כי שילחתי עליכם את המצווה הזאת. מי נתן לכם מצוות? מי? הרב? מי? אני נתתי לכם מצוות. אז איך אתה מזלזל, אם אתה יודע שזה ממני? איך אתה מזלזל? כן? כי שילחתי עליכם את המצווה הזאת להיות בריתי את לוי, אמר השם צבאות. בריתי הייתה איתו החיים והשלום. ואתנם לו מורה, ואיראני ומפני שמי ניחתו. על מי מדובר פה? על מי הוא מדבר, הנביא? על מי הוא מדבר? הוא מדבר על מישהו ספציפי. אני אקרא לכם שוב את הפסוק. שומעים? אומר ככה, וידעתם כי שילחתי עליכם את המצווה הזאת, להיות בריתי את לוי. מי זה לוי? מי הלוי הראשון? משה. אמר השם צבאות, בריתי הייתה איתו, עם משה רבנו, החיים והשלום, ואתנם לו מורה ואיראני, ומפני שמי ניחתו. כן? יש לו עירה, פוחד. כן? ותורת אמת הייתה בפיו, ועוולה לא נמצא בשפתיו, בשלום ובמישור ילך איתי. שומעים? בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים השיב מאבון, כי שפתי כהן לדעת ותורה יבקשו מפיו. כהן זה משרת השם, זה הכוונה. כי מלאך השם צבאות הוא, ואתם סרתם מן הדרך, הכשלתם רבים בתורה. כן? אמר השם צבאות, וגם אני נתתי אתכם נבזים ושפלים לכל העם, כפי אשר אינכם שומרים את דרכי, כיוון שאתם לא שומרים, ונושאים פנים בתורה. על מי הוא מדבר פה? על דרשני השקר, שהם לא כמו משה רבנו. משה הוכיח, משה דיבר מוסר, כל ספר דברים. היום יש דרשנים, צדיקים, אין עונש, השם רחמן, השם וטרן, השם אוהב את כולם, חייבים לדון כל אדם לכף זכות. כל מה שיוצא להם מהפה שקר. על זה מדובר, תשמעו, אני מראה לכם, אני קורא לכם מה הוא אומר. הוא אומר, לא רק שאתם לא שומרים את דרכיו, נושאים פנים בתורה. מה זה נושא פנים? לא ישר, כן? כמו לוקח שוחד, נושא פנים, כן? אין מסו פנים הרי, אצל הקדוש ברוך הוא. הלו אב אחד לכולנו, הלו אל אחד בראנו, מדוע נבגוד איש באחיו? שומעים? בגדה יהודה ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים, כי חילל יהודה קודש השם אשר אהב, ובעל בת אל נחר. אלה שהולכים עם הגויות. יחרט השם לאיש אשר יעשנה מגיש ומגיש מנחה להשם צבאות. ואמרתם, או, לקטע הזה רציתי להגיע, ומה אתם תגידו לי? בואו נראה מה תגידו. על מה? על מה כל זה, הכוונה? מה השם כל כך כועס? מה זה קורונה? הרס אותנו, מיליון מובטלים, חצי מיליון עניים. מה הולך פה? על מה?
אל כי השם העיד בינך ובין אשת נאוריך, היא חברת, חברתך ואשת בריתך. שומעים? אתה טיפוס בוגדני וכפוי טובה, ולכן הקדוש ברוך הוא חותם פה, הוגעתם השם בדבריכם, נמאס לי לשמוע אתכם, הוגעתם, אתם יודעים, מלשון ואתה עייף ויגע, הוגעתם את השם בדבריכם, ואמרתם, במה הוגענו? מה עשינו? שהשם כל כך עייף מאיתנו כבר, נמאס לו. מה? באומריכם, כל עושה רע טוב בעיני השם. השם אוהב את הרשעים, אין כזה דבר. ובהם הוא חפץ, או איי אלוהי המשפט. איפה הצדק? איפה? הנה, אם השם כל כך אוהב את הצדיקים, למה הם ככה, ולמה הרשעים חוגגים, ולמה הערבים ככה, ולמה החמאס ככה, ולמה איראן מתחזקים. נכון, יש הרבה קושיות. על זה הקדוש ברוך הוא אומר, נמאס לי לשמוע את השטויות שלכם, קטני אמונה. נמאס. אמרתם, במה הוגענו? במה אנחנו מעיפים אותך? באומריכם כל עושה רע טוב בעיני השם. משתלם להיות חילוני. יש הרבה שחושבים ככה. יש אפילו דתיים שחושבים ככה, הם רק מתביישים להגיד את זה בכל רם. שומעים? ועל זה הקדוש ברוך הוא מה אומר? מה הקדוש ברוך הוא אומר על זה? זה כבר בלתי נסבל. לא יכול יותר לשמוע אתכם מדברים ככה. שומעים רבותיי? לסיכום, המצב בעולם הוא נואש. חשבנו שהתפטרנו מהווירוס הזה ואולי נחזור לשגרה תוך כמה חודשים ונשלים פערים ואיך אומרים, נצא מהסגר. ועכשיו מסתבר שבעצם הקדוש ברוך הוא הייתה לו תוכנית אחרת. הוא אף פעם לא חשב להוציא אותנו מהסגר ולקחת את הווירוס. הוא רק רצה להפסיק לשבוע שבועיים, לשחרר את האנשים מהכלובים שלהם ולראות אם הם יערערו תשובה, ישנו את דרכם הרעה, או שמיד, תוך שניות, ירוצו חזרה לעבירות. ומה קרה? חופים התמלאו מיד בזימה וזנות. מסעדות לא כשרות מיד נפתחו והתחילו להכיל טרפות. השנאת חינם מיד חזרה, שוחטים אחד את השני באינטרנט, בתגובות. כל התקשורת השמאלנית, שונאת התורה, מיד חזרו בשצף קצף לרצוח רבנים. הכל חזר. הגנבים חזרו לגנוב, והקעקועים נפתחו וממשיכים לקעקע. כאילו שלא היה כלום. כאילו שלא כמעט נחרבה הארץ. כאילו שלא נחרב העולם. כאילו שלא הפסדנו פה מאות מיליארדי שקלים בחודש. כאילו שמעל מיליון איש לא איבדו את מקור פרנסתם, שוד ושבר. כאילו שאלפי חתונות לא התבטלו ולא נדחו. כאילו שלא נוספו עשרות אלפי מקרי גירושים חדשים. על זה שהם היו ביחד חודשיים ורוצים להרוג אחד את השני. אתם יודעים איזה תור יש לגיטים פה עכשיו? מה נעשה? אז מה נעשה? אז הקדוש ברוך הוא אומר, לא הבנתם. מחזיר אתכם לכלובים. מה זה כל זה? אני אגיד לכם מה זה. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא היה כזה קשוח איתנו, נכון? מאז קום המדינה לא חטפנו כזו מכה. היו מלחמות, היו פרגורי טרור, היו הרבה בעיות. היו תקופות כלכליות קשות, היו. לא מתקרב למה שקרה בחודשיים האחרונים. הקדשנו את השעה זה ודאי, אבל אני אגיד לכם משהו. רבי עקיבא אומר במשנה, העולם הזה זה כמו מקולת. והקדוש ברוך הוא זה חנווני, ובני האדם זה אנשים שלוקחים בהקפה, לוקחים סחורה, אומרים תרשום. אז הבית רושם. ואז כתוב, הזמן קצר, המלאכה מרובה, בעל הבית דוחק, והפועלים עצלים, זה אנחנו. הכל בעצלות. אומר החפץ חיים, תשמעו טוב מה אומר החפץ חיים, מדהים. אומר, עד עכשיו, לפני אחרית הימים, מה היה עד עכשיו? בן אדם היה בא, עושה עבירות, יש עוד זמן, המשיח עוד לא באופק.
אז הקדוש ברוך הוא היה לו הרבה סבלנות, מעריך אף, ערך אפיים, ערך אפיים, יש לו סבלנות. והנה, מתקרבים לסוף, למה הדבר דומה, אומר החפץ חיים, בן אדם יש לו מקולת. אנשים בשכונה באים, תרשום, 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 כמו בארץ. בארץ יש עוד כזה דבר, תרשום או לא? או שכבר לא קיים? יש. בכל עסק תרשום? וואו, וואו, וואו. זה פתח לא טוב זה. אנשים צוברים חובות, בסוף נכשלים בגזל. תרשום, אז רושמים. פעם בכמה זמן באים, נותנים על החשבון איזה 200-300 שקלים, מורידים קצת את החשבון, יאללה, עוד כמה חודשים, תרשום. ואז מה? יום אחד הבעל הבית מתחיל להתקשר לכל אנשי השכונה. יצחק, יש לך חוב, 2,500 שקלים, נא לסור למכולת לשלם אותו מיד. משה, יש לך חוב 2,000 שקלים, נא להופיע מיד ולשלם. אברהם, יש לך חוב 3,000 שקלים, מיד להופיע ולשלם. אף פעם הוא לא התקשר. לא באו, למחרת עוד פעם התקשר. למה לא באתם? חשבתי שהייתי ברור. תגיעו בבקשה לשלם את החשבון. כולם מתחילים לשאול, מה קרה לגרשון, בעל המכולת? מה קרה לו? באים עם הכסף, גרשון, למה נהיית כזה תוקפני? למה אתה מלחיץ? אנחנו לא אוהבים לחץ. עד עכשיו קנינו אצלך ככה בניחותה בגלל שאתה לא מלחיץ. למה נהיית כזה למלחיץ? אומר להם גרשון, עוד שבוע אני סוגר את הבסטה, סוגר את העסק ונוסע לחול. גמרתי פה. מהר. הכל עומד להיגמר, אין יותר תרשום. הבנתם? עכשיו אנחנו תקופת אחרית הימים, אוטוטו המשיח צריך לבוא. אין יותר אתנחת במצוות. או שאתה חוזר בתשובה, או שהלך עליך לעד ולעולמי עולמים. האמצע חייב לתפוס צד. וזה מה שכתוב בגמרא. שיבוא המשיח לפני, כתוב אין בן דוד בא, אלא בדור שכולו חייב, או בדור שכולו זכאי. אז באמת כולם שואלים איך יכול להיות כזה דבר, הרי זה לעולם לא יהיה. לא יהיה מצב שכולם צדיקים, ולא יהיה מצב שכולם רשעים. אף פעם לא יהיה כזה דבר. אז משיח לעולם לא יבוא, אז מה כתוב כאן? אלא לא מדובר על כל העולם. מדובר על האדם, או כולו חייב, או כולו זכאי. אין יותר מסורתי. אני מסורתי. חצי חצי. אין כזה דבר. כל המסורתים הלכו לאיזה צד. חלק חזרו, התחרדו מאוד, נכנסו לעולם התורה והתחילו להשתנות ומתלבשים אחרת, ועלו כמה וכמה דרגות. ואם זה בחורות שהיו דתילוניות, פתאום נהיו חרדיות, חלק נכנסו למדרשיות. תפסו כיוון חיובי. ויש כאלה שהיו 50-50, והם יהיו חילונים גמורים, לגמרי זרקו את הכיפה, שום דבר לא נשאר להם מתקופת הדת. זה מה שהתכוונה הגמרא. לא יהיה 50-50 יותר, כי אי אפשר לשפוט 50-50, זה בעיה. מצד אחד מגיע לו הרבה שכר על המצוות, מצד שני מגיע לו הרבה עונש על העבירות. כשיבוא משיח, מה נעשה איתו? מה נעשה איתו? לכן לפני ביאת משיח יהיה זעזועים קשים, יהיה מלחמת חורמה נגד הדת, מלחמה נוראית נגד הרבנים, ערב רב משתלט על כל דבר, ניסיונות קשים באמונה, עוני, טרור, אויבי ישראל מצרים לנו, שלטון מושחת, תועבה בכל מקום, שקר פשט כמו סרטן בכל פינה בגוף, ומתוך החושך הזה רוצה אותך צדיק בן תורה אמיתי. רוצה אותך ככה, רוצה אותך בת מלך אמיתית. לא מקנה בחילונית ההיא ולא בהיא ולא באף אחד אחר. לא רוצה. אתה לא תוכל להאחז ב-50-50 לאורך זמן. או שאתה עם הזעזועים קופץ על האונייה וניצל, או שאתה תובע ומת. אחד מהשתיים. למה? כי חייבים לקיים את דברי הנבואה. יש נבואה. מהי הנבואה? אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. להיות לכם לאלוקים. מה כתוב ביציאת מצרים? אני השם אלוקיכם שרוציתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים. בשביל מה הוצאתי אתכם ממצרים? בשביל להסתכל על העיניים היפות שלכם? בשביל מה? בשביל להיות בייביסיטר שלכם?
בשביל מה הוצאתי אתכם ממצרים? אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים רק בשביל עניין אחד. מה? להיות לכם לאלוקים. ומה כתוב בסוף יהיה, בגאולה הסופית? הן גאלתי אתכם אחרית כראשית, כמו שבמצרים רק 20% נגאלו, שומעים? רק 20% נגאלו ו-80% נכחדו במכת חושך, לא עלינו, לא עליכם. ככה תהיה הגאולה הסופית. שומעים רבותיי? שמעתם מה אמרתי פה? לא אני, הנביא אומר. ומה אומרים כל יום בתפילה? הוא בא לציון גואל. למי הוא בא? לשווה פשע ביעקב, לא לאיציק משנקין ולבעל שלו אבי. לא בשבילם. לא בכל אלה שמקושקשים בקעקועים כל הגוף ומאשנים בשבת בחוף הים. לא בשביל אלה הוא בא. לא בשביל אלה שמקפצים בדיסקוטקים בשבת במקום בבית הכנסת. לא בשביל אלה. לא בשביל הגנבים הגדולים. לא בשביל שונאי ישראל. לא בגלל השמאלנים. לא בשבילם שמשתפים פעולה עם האויב. לא בשביל שופטי הבגץ, אוכרי ישראל. לא בשבילם המשיח בא. אלה ברגע יכחדו, כמו שכתוב. שבהבל פיו המשיח ישרוף אותם. הוא יגיד פסוקים והם כולם יעלו באש. השאלה באיזה צד אנחנו נהיה, בצד של האש או בצד של הגאולה? זו השאלה. זה תלוי בנו. אם אין אני לי מי לי, רבותיי. אף אחד לא יציל אותך חוץ מאתה. אתה יכול להציל את עצמך. ואם אתה מתרשל, איך אומרים, הבעל הבית דוחק, והפועלים מצלים. ואני רוצה רק לסיים ממש לסיום שתי דקות אחרונות בעזרת השם ברשותכם. כתוב ככה, אין פרץ, כוונה פריצות, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה ברחובותינו. פירוש, אין פריצות ברחובות, אין יוצאת, הכוונה אין בנות שיוצאות בבגדים פרוצים לרחובות, בילויים, תל אביב, חוף ים, כל הבלוף הזה. ובגלל זה שאין פריצות ואין פרוצות, מה התוצאה של כל זה? אין צבחה ברחובותינו, לא צורכים ולא בוכים ואין לוויות ואין אסונות. נמצא שמה מביא את כל האסונות עלינו? זימה ופריצות, שנאמר, וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. מה כתוב? והיה מחניך הקדוש. חייבים לשמור על הקדושה, על הלבוש, על ההתנהגות בין גברים לנשים. וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. שמעתם רבותיי? פסוק מפורש, שלא תגידו הרבנים ממציאים. אם הרבנים אומרים, מיד יורדים לחייהם. גם שהם קוראים את זה מהתנך, זה לא שזה משנה את דעתם של הכופרים, כן? הרי אפילו אתה קורא להם פסוק מהתורה, הם מזלזלים. אמר רב בן ציון אבא שאול זצל, זכר צדיק וקדוש לברכה, ככה אמר, אהבת ישראל פירושו לאהוב את זה שמנדנד לך כל הזמן. לא רק את זה שמאיר לך פנים כל הזמן. חוכמה גדולה. בטח שאתה מאיר לו, שאתה אוהב אותו. אדם שמצליח למשול ברוחו, אין תענוג גדול מזה, שאתה בשליטה מלאה על התאוות שלך, על הכעס, על הקינה, על כל הדברים האלה. שומעים? אדם שמצליח למשול ברוחו, אין לך תענוג גדול מזה. קנאת סופרים, מה הצפצוף הזה עכשיו? קנאת סופרים פירושה, תשמעו טוב, מה פירוש קנאת סופרים תרבה חוכמה? מה הפירוש? יש לך חבר בישיבה, גודל, גומר דפי גמרא כמו לחמניות. מה עכשיו, מותר לך לקנות בו? למה? כי גם אתה תהיה כמו אם תקנה בו. אבל רגע, צריכים לדייק, יש פה טעות. קנאת סופרים פירושה, למה אני לא כמותו? ולא למה הוא יותר ממני.
הבנתם רבותיי? בעצם זה אותו דבר, אבל לא, יש הבדל גדול מאוד. למה אני לא כמוהו צדיק ועמל בתורה? זה מותר להגיד. שמעתם? אבל לא להגיד, למה הוא יותר ממני? זאת אומרת, העין שלך צרה בזה שהוא למעלה. שימו לב, במסקנה זה אותו דבר, אתה מתלונן למה הוא שם ואתה פה. אבל צריך לדעת איך לדבר. חיים ומוות ביד הלשון. למשל, אחת רואה שאחותה צנועה והתחרדה וניתה ויש לה כוחות וכיסתה את הראש, והיא מקנה, היא גם רוצה, אבל האבות שלה הורגות אותה. אז אסור לה להגיד, למה היא כזאת ואני ככה? לא. למה אני לא מצליחה להיות כמו הזה? כן. אבל לא למה היא שם ואני פה. הפוך, טוב מאוד שהיא שם. והלוואי שגם אני אזכה להגיע לשם. דבר נוסף, אומר הרב, אדם מתרגל לא להתפעל יותר מדי ממה שאומרים עליו. לא דברי שבח ולא דברי גנאי. מבזים אותך, אל תתפעל. משבחים אותך, אל תתפעל. הכל בלבולי מוח. באמת, לכל מה שאומרים זה בדרך כלל לא אמת. גם שמבזים אותך זה שקרים, וגם שמשבחים אותך זה שקרים. וגם אם זה אמת, זה באמת בעיני העם. מי אמר שזה אמת בעיני השם? מי אמר? נגיד, אומרים לך, וואו, איזה חכם אתה. בעיני העם אתה חכם אולי. אבל כשתבוא לשמיים, השם יגיד לך, תתבייש לך, טיפש. היית צריך לגמור ש"ס 30 פעם, בקושי פעם אחת גמרת. התרשלת, בזבזת את השכל שלך על שטויות, על פוליטיקה, על ביזנס, על כל מיני דברים. בשביל זה נתתי לך כזה שכל? וואו, אז אתה עכשיו בחוב אדיר. בא פה, בא, כולם זוגדים לך. הגעת לעולם האמת, בעטו בך, לך תעוף מפה. רשלן, עצל. נכון או לא? כמה אנחנו משבחים עשירים שנתנו איזו תרומה גדולה? נגיד נתן מיליון שקלים תרומה. וכולם מוחאים לו כפיים, כל העם, וואו, איזה בעל חסד. ובינתיים יש לו מאות מיליוני שקלים, ונתן מיליון שקל כל השנה. יש קמצן יותר ממנו? אנשים מובטלים נותנים באחוזים יותר ממנו. רק מה, מיליון שקל זה תרומה גדולה, אז מתפעלים. בקיצור, העולם הזה זה על מדשיק, אל תתפעל מה שאתה רואה, לא לטוב, לא לרע. האדם צריך להיות דרוך, אבל לא מתוח. מתוח זה התקפי חרדה, דיכאונות, עצבים, מתח, הורג אותך. לא, לא, לא. צריכים לדעת. להיות מוכן ודרוך, כן. מתוח, דיכאוני, עצוב, אוכל את הלב, זה איסור חמור. צריכים לדעת את ההבדל. למה אתה כזה דרוך? אתה דרוך. אני דרוך? כל שנייה יבוא המשיח, אני לא מוכן. אני דרוך, אני עוד לא הספקתי ללמוד מה שאני צריך ללמוד. אני דרוך, אולי זו הדקה האחרונה בחיי. אני דרוך, מי יודע מה האויב הזה מכין לי. אני דרוך, אולי יגידו לי שאין לך מקום פה בישיבה. יש הרבה דברים שצריכים להיות מוכנים אליהם מראש. חכם עיניו בראשו. דרוך, כן. מוכן לקרב, כן. אבל לא מתוח. זריז, אבל לא פזיז. זריז, אבל לא פזיז. אם הורים רוצים שלילדים תהיה מנוחת הנפש לכל החיים, מה, איך עושים שהילד שלך יהיה כל החיים רגוע ושלב? לא קריזיונר, פסיכופת, עצבני, צורח, מקלל. איך מגדלים ילדים? תשמעו טוב. לא יגביע את קולו בבית לעולם. שום צעקות אין בבית. לא צועק על אשתו, היא לא צועקת עליו, הוא לא צועק על הילדים, הוא לא צועק על אנשים בטלפון. אין בבית צעקות. אני כבר התארחתי בכל מיני בתים של אשכנזים אמריקאים צדיקים. אתה יכול להיות שם שבוע. לא שמעת בקושי ציוץ. כולם מדברים בקול שלב, רגועים, אין שום דבר קיצוני. קול בנועם, בפלא פלאים. שולטים בעצמם. כמו קרח, כמו חד, כמו סכין חדה. אין התלהמות, אין שום התלהמות, אין צעקות, אין מריבות. הכל, איך אומרים, מחושב. למה? שולטים, שולטים ביצרים. מרוקאים, כל ידה והתיקון שלה. כל ידה והתיקון שלה. תיקון המידות זה כל האדם.
הורה או מורה, תשמעו טוב, זה החכם שבדור שלנו. אל תשכח כי בנוסף לכך שהילדים הם ילדיך או תלמידיך, הם גם כן בנים של אברהם, יצחק ויעקב. צריך לתת להם כבוד מיוחד. זה לא רק בן שלך או בן של או תלמיד שלך, זה בן של האומה הקדושה. ההורים שלהם זה אברהם, יצחק ויעקב. אם עכשיו היום מביאים לך את הבן של ביל גייטס ליומיים שיהיה אצלך בבית, איך היית מפנק אותו? מיסטר גייטס, אפשר לקחת אותך לראות קצת את שדרות? אתה רוצה לבוא לראות איפה נופלים עלינו הטילים? בוא ניקח אותך לטיול. עכשיו אתה עצלן מטבעך, אבל כיוון שזה הבן של ביל גייטס, זה איש חשוב, פתאום נהיית חרוץ. אולי השיר הזה צ'ק. פחדתי להגיד את זה, אבל טוב שאמרת. כן? לא משנה, אפילו מישהו שהוא תפרן, אבל איש חשוב. הוא היה פעם חשוב. בכל זאת אתה מכבד אותו. למה? אז הוא חשוב, והבן של אברהם, יצחק ויעקב, בהם אתה מזלזל? איך ייתכן כזה דבר? מובן, רבותיי? תראו טוב, תשמעו טוב. פעם שאלו את הרב שטיינמן, זצ"ל, האם להעיף מבית הספר תלמיד שמפריע באופן שיטתי למהלך התקין של הכיתה? ומה הוא ענה? התלמידים המצטיינים הם הבונוס של המורה וכיף ללמוד איתם. על התלמידים הבינוניים המורה מקבל משכורת, כי זה לא כל כך מרגש ללמוד עם מישהו שהוא בינוני. ועל התלמידים החלשים שמתקדשים ועל הבעייתיים, המורה מקבל את העולם הבא שלו. הבנתם? תשובה של גאון. אתה רוצה להעיף אותו? זה הכרטיס שלך לעולם הבא. אז חוכמה ללמד מישהו שגאון? חוכמה? אני מכיר אחד שיש לו שני ילדים. אחד גאון והשני סתום. הוא סתום במה שלא מעניין אותו. מה שמעניין אותו הוא גם גאון. מכירים את הילדים האלה? תגיד לו עכשיו כדורגל, להגיד לך כל שחקן בליגה מה מידת הנעליים שלו. באיזה גרביים הוא אוהב, באיזה צבע, כמה הוא מקבל לשנה, באיזה קבוצות הוא שיחק, ומה הייתה הפציעה האחרונה שלו, ומה שם אשתו. הכל הוא יודע. תגיד לו המכוניות, יגיד לך מידת הצמיגים של הפרארי בשנת 68. הכל הוא יודע. תגיד לו עכשיו גמרה, מה, זה קשה. הוא לא מתעניין, אז אין לו ראש. רוב שהוא רואה שטויות, הראש שלו נמשך לשם. אז המורה של הילד החריף, כל שבוע מתקשר להגיד לאמא, איזה הנאה יש לי ללמוד עם הילד שלך. והמורה של הילד הסתום, סתום הכוונה בדברים שהוא לא אוהב, אומר, את לא מבינה מה אנחנו עוברים מהבן שלך. הורג אותנו, הורג אותנו, תדעי לך, אנחנו עדיין לא החלטנו אם נשאיר אותו בישיבה או לא. זה, על זה אמר הרב שטיינמן, זה הכרטיס שלכם לעולם הבא, אתה רוצה להעיף אותו מהחלון? ישיבה זה בית חולים לנשמות, שבה חולה מסוכן לבית חולים, והרופאים יודעים שזה הרבה הרבה עבודה להציל את חייו. אז תאר לך שיגידו, זה יותר מדי עבודה, שימו אותו עם המיטה ברחוב. מה יעשו לבית חולים הזה? סגרו אותם מיד, יקחו להם את הרישיון. אבל כשזה מגיע לישיבה, מעיפים אותו. למה מעיפים אותו? כי יש הרבה עבודה לחנך אותו, הוא סוס פרה. צריך להתאמץ עליו. הוא לא רוצה להתאמץ, אז הוא מעיף אותו. פתרון קל. אחר כך שהוא יהיה ראש הכופרים בכנסת, חצי מהשמאלנים בכנסת ששונאי תורה, תבדקו, הם היו תלמידי ישיבה בילדותם. הם באים ממשפחות דתיות, כולל גנץ. סבא של יאיר לפיד היה רב. סבא של ביבי נתניהו היה רב. ליברמן הערב רב, גם כן בא ממשפחה של דתיים. גנץ, אמרתי, גנץ בעצמו היה דתי שהיה ילד. בוגי יעלון עד לפני כמה שנים עוד היה לו כיפה על הראש. נהיה ראש השמאלנים. שימו לב מה קורה לעולם. מה נעשה? זה המציאות, רבותיי. אתה מעיף ילד, זה מה שקורה בסוף.
בסופו של דבר זה מתנקם בנו. ודאי, אם זורקים ילד, מתי מותר לזרוק ילד? רק כשהוא מקלקל את הילדים האחרים. אם הוא מקלקל את הילדים האחרים, אז מותר להעיף אותו, כי חיי האחרים קודמים לחיים שלו. לא שייך להשאיר אותו, ובגללו התקלקלו 10 ילדים בישיבה, כן? אבל כל עוד הוא לא מפריע לילדים האחרים, הוא פשוט לא לומד טוב, הוא לא בבר, לא, איך אומרים, לא בראש שלו להיות גדול הדור. בוא נגיד ככה. לא כל כך מהר זורקים אותו. שומעים למה? אתה תזרוק אותו עכשיו, תזרוק אותו עכשיו, זה יתנקם בך בגדול. אז רבותיי, סיום, מסקנה סופית, תזכרו אותו מה אמרתי. לא, אני אומר, אני קורא לכם הכל מהספרים. אין כזה דבר, תחשוב טוב, יהיה טוב. תתפלל לטוב, אולי יהיה טוב. השם לא חייב לך כלום. אולי ייתן, אולי לא ייתן. לא נתן, גם זה לטובה. כל מה שקורה, לטובה. נהנשת, לטובה. השם עושה צדק, מה אתה בוכה? דוד המלך התפלל לקדוש ברוך הוא, אם שאול צודק ואני הטועה, תעזור לו לתפוס אותי ולחתוך אותי לחתיכות על הרצפה. ואם אני צודק, תציל אותי. לא התפלל, תציל אותי כמו כולנו. עכשיו אחד שהמשטרה מחפשים אותו, על מה הוא מתפלל בבית כנסת? תציל אותי מהרשעים האלה, מהשוטרים המושחתים האלה. הוא לא רואה שהוא הפושע. תמיד זה השוטר השם, וההוא השם, והזה השם. אז הוא מתפלל שהשם יציל אותו מהרשעים שהם בעצם השומרי החוק. נכון? תאר לך שיש עכשיו רוצח שנמלט מהמשטרה, בא לשיעור תורה, חזר בתשובה. לקח סידור, מתפלל עכשיו, ריבונו של עולם, תעזור לי שהשוטרים יתפסו אותי מהר. שיהיה צדק בעולם, מה? אתה רוצה שרוצח יסתובב חופשי? אבל רוצח לא מתפלל ככה על עצמו. גנבים לפני שגונבים, מה הם עושים? מה הם עושים? קוראים תהילים. לפני שיוצא מהאוטו עם הכפפות והמסכה והאקדח, בודק את האקדח, קורא 3 פרקי תהילים להצלחת המבצע. לא צחוק. שיר למעלות, תשא עיניי להרים. בזמן השיר למעלות הוא כבר חושב, כספת ימנית, כספת שמאלית. אני אסיים בסיפור מצחיק, איך אומרים? לא לצאת מפה בלי ספרים, רבותיי. וגם USB, דיסק און קי, יש פה מעל 1,000 דרשות וסרטים. זה עולה 60 שקלים, יותר מ-1,000 שעות תורה. מי שמתחייב לשמוע דרשה אחת ביום לפחות, גם מוצאי שבת, 7 ימים בשבוע, אני נותן לו את זה מתנה. מי שלא רוצה להתחייב, שישלם, אין בעיה. עדיין זה מציע. ספרים עולים 50 שקלים. יש כאן בסוף, זה מהדורה חדשה, שאלות ותשובות. אין מציאות שבנם יקרא את הספר הזה וישאר כופר. אין כזה דבר. זה נותן לו את כל הידיעה שהתורה היא מהשמיים, תורה שבעל פה, גמרא, חכמים, השקפה, מוסר, אלול, עולם הבא, הכל בספר אחד. הכל, אבל לא לקנות אחד לעצמך, לא להיות אגואיסט. לקנות מכספי מעשר לכל מי שאתה מכיר, שעדיין מחלל שבת, שעדיין לא שומר מצוות כמו שצריך. מתנה, מי שרוצה נכתוב להם הקדשות גם במהירות. קניתי לך מתנה, בבקשה תקרא. הוא יקרא את זה, אתה לא תכיר אותו אחרי שבועיים. מבטיח לכם, ניסיון. לא תכיר אותו. יגיד לך, בואי נע, אני עמום. הרב, מי שנתתי לו בספר, אבל לא רוצה, לא, עד היום כבר שנה, לא קראת. קח את זה ממנו. קח, תן למישהו אחר. ונתן אותה לרעך הטוב ממך. מי אמר למי? שמואל אמר למי? לשאול. השם לקח ממך את הממלכה, קרא ממך את הממלכה, ונתן אותה לרעך הטוב ממך. גם לחבר שלך תגיד, הספר שקניתי לך לפני שנה, אתה יכול לתת לי אותו רגע? אחרי שזה יהיה ביד שלך, תגיד לו, לא אכפת לך שאני אתן את זה למישהו אחר, אתה מזלזל בזה, נכון? אני אתן את זה למישהו שיעריך. רוב הסיכויים שיגיד לך, לא, לא, מה פתאום, פשוט הייתי עסוק, תן, תן, אני רוצה לקרוא. אתה יודע, ככה זה בני אדם, פסיכולוגיה הפוכה. עד שאתה לא לוקח מהם, הם לא מעריכים מה היה להם. תגיד לו, אל תדאג, אני אתן את זה למישהו אחר, שהוא יסיים, בעזרת השם, בלי נדל, אני אחזיר לך.
באמת מעיקר הדין זה כבר שייך לו, אלא אם כן נתת לו את זה בהשאלה. אז תבקש את זה ממנו חזרה. תגיד לו, תן לי את זה חזרה, אני רוצה לתת את זה למישהו אחר. ופה, לאלה שאין להם סבלנות לקרוא, פה יש לך קרוב לאלף דרשות, וסרטים, תורה ומדע, כל הסרטים, סרטונים, וכל הסדרות שעשיתי, לאורך כל השנים. זה אוצר, זה באמת, אם היה צדק בעולם הזה, זה צריך לעלות 60 מיליון דולר, לא 60 שקלים. כמות החומר שיש פה. אבל, איך אומרים? זהו אלמא דשיקרא. בעולם הזה מעריכים שטויות, ומה שבאמת יהלומים לא כל כך מעריכים. הבנתם רבותיי? רציתי לספר לכם סיפור לסיום, אבל הזמן נגמר כבר. אז בעזרת השם ניפגש פעם הבאה, בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.